למעלה ליל אומר, הסתכל בשלושה דברים ונתבה ידי עבירה. הטרגדיה המטלטלת של דוקטור מגדה גרייף, ניצולת השואה בת ה-89, היא תמציתו של סיפורם של הקשישים הבודדים. ערב חג הפסח, מעדה מגדה בדירתה בבאר שבע, היא נחבלה קשה ולא היה מי שיעניק לה עזרה. 10 ימים אחר כך, ביום השואה, ריח של מוות הציף את הבניין שבו גרה. בצוואה שהותירה ניבאה מגדה את מותה וכתבה, אין לי אף משפחה בארץ ובחול, אין סיבת מוות פלילית, אני חולה מאוד. היא הוסיפה את הפרטים של מנהלת העיזבון שלה ואת סניף קופת החולים ואת שם הרופאה שטיפלה בה. בהמשך ביקשה להציל את חייהן של ששת הציפורים שבשלושה כלובים. את הצוואה חתמה בבקשה שידידה הרב אברהם יוסף יקבור אותה. לא במקרה דיברו על זה שהיא ניצולת שואה והיא הלכה בדיוק ביום שזה ההזכרה הכללית של כל ניצולי השואה. מגדה אישה טובת לב ומיוחדת, סיפרו עליה שכנים ומעט מכרים שהיו לה. מותה הטרגי מחייב את כולנו, ובעיקר את שירותי הרווחה, לפקוח עין, להושיט יד ולגלות עניין במי שחי לבד, השכנה או השכן מעבר לדלת, שנמשיך לפגוש אותם ולא את ריח המוות שעולה מביתם. יהי זכרה של מגדה גרייף ברוך. לצערנו מקרה באמת קשה, אבל דברים שאנחנו רואים יותר ויותר לאחרונה, איתנו מוטי בוקצ'ן, מארגון זקה, דובר ורכז פרויקטים קשישים, שלום. שלום וברכה, צהריים טובים. בוא נשמע קודם נתונים. הנתונים הם מפחידים. אנשים במדינת ישראל לא מודעים שבשנת 2020, שהעולם כל כך מתקדם, ואנחנו מובילים כמעט בכל דבר אפשרי, מטכנולוגיה וטילים ומה לא, דווקא במקרה אנושי, במקרה של המבוגרים בינינו, הקשישים בינינו, אותם אנשים שבעצם בנו את המדינה, אנשים שניצלו ועברו את השואה לא עלינו והגיעו כבר לארץ והצריכו לחיות פה, מתים בכזאת צורה קשה. אז אם נדבר במספרים, אז מינואר 2019 ועד יוני 2019 מתו בישראל 44 מקרים. השנה בגלל הקורונה ומאוד חששנו וגם עשינו המון פעילות, מתו 65 מקרים כאלה של אנשים שבעצם מתו במקרה, אסור להגיד את המילה הזאת, אבל זה מקרה סוג של מוות מיותר. כי ברוב המקרים שאנחנו מגיעים, קודם כל זה גדילה מטורפת. זה גדילה של כ-40%. אם שנה שעברה היה 44 והשנה זה 65, זה גדילה עצומה. ואני חושב שהקורונה, לצערי, אני לא חושב, אנחנו יודעים שהקורונה תרם לדבר הזה, שבעצם אנשים היו בבדידות, וגם אלו שכבר ביקרו אותם או שהיו מבקרים אותם, לצערי הפעם, זה כבר לא קרה, כי הם היו סגורים בבית, והתוצאה היא קשה. יש מקרים כל יום, רודף אותנו מקרה אחרי מקרה. והמקרים הם כל כך קשים שפשוט אי אפשר לתאר את זה. מוטי, אנחנו בעצם מדברים על אנשים קשישים, זקנים. אגב, המילה זקנים היא לא מילה גסה, היא מילה מהתנך, ואנחנו, ודווקא צריך לכבד את הזקנים ולא לזלזל במילה הזו. אנחנו מדברים על אנשים שזה לא, זה בדרך כלל מספר ימים, שבוע, 10 ימים, שבועיים, שפשוט בגלל, מוצאים נגיד ריח שמגיע מהדירה והשכנים מזיקים וככה מוצאים אותם. כלומר, זה לא יום-יומיים שלא הרימו טלפון. זה בדיוק ככה. בדרך כלל מה שקורה, וזה בעצם בא צעקה, ולכן אני גם אומר שזה לצערי מקרה מוות מיותרים. כי לא עלינו שבן אדם נהרג בתאונת דרכים, אז יש לפעמים זה הכביש, זה הרמזור, זה טעות אנוש, לפעמים הוא לא היה אשם, ובכלל מישהו אחר שהיה שיקור פגע בו. הרבה מקרים בחיים, התאבדות, רצח, פתאום מישהו רצח מישהו, אז שוב פעם, זה משהו שאין לנו כל כך הרבה דרכים למנוע אותם בדרך הקלה. כמובן שיש הרבה משרד התחבורה ומשרד, כל אחד יש את התפקיד שלו. המקרים של מקרי מוות בקרב קשישים וערירים וגלמודים, כל המקרים האלה, ברוב המקרים שאנחנו מגיעים, המראה הוא מזעזע, כי זה לפעמים אנחנו רואים אותם במקלחת, שקרה להם משהו באמצע המקלחת, לפעמים הם במטבח, לפעמים הם בסלון על הרצפה, לפעמים אפילו הטלוויזיה עוד דולקת והרדיו, או הם באמצע לבשל משהו. וזה מראה שבעצם אם היה בן אדם שהיה פעם ביום, דופק להם בדלת, אומר שלום משה, שלום שושנה, זה לא משנה את השם, אומר הכל בסדר, רק, איך אומרים, רק לבדוק שהדופק פעיל, שהכל בסדר, אולי הם נפלו על הרצפה ואז פתאום דפקתם והם לא פתחו, זה יעורר בך חשד ואז תזיק את המשטרה.
באמת הדבר הזה אנחנו יכולים למנוע אותו, כי רוב המקרים, וממש רוב רובו של המקרים, בקרב קשישים וגלמודים ועריריים, זה תאונות ביתיות שהם נופלים בבית ופשוט מתים במוות אכזרי ונורא, שפשוט לפעמים הם לא אוכלים ומתים מרעב, לפעמים מהמכה עצמה. וזה באמת וואו ובאמת כואב, ואנחנו מתנדבי זקה, מה שבדרך כלל אנשים קוראים בעיתון ולצערי, הרבה פעמים זה גם לא מגיע לתקשורת, כי זה לא הדבר הכי יכולים כיפי לדבר עליו, ואין בזה צהוב ואין בזה פוליטיקה, אז בדרך כלל בתקשורת. אז פה באמת יאמר לזכותם של, שלכם, של ערוץ 20, שלקחתם את זה, ולא רק אייטם בתקשורת, אלא בכתבה או משהו, אלא באמת לקחתם את זה כמשהו להוביל. ותמיד אנחנו... הניסיון הוא לבוא וככה להעלות את המודעות, אתה יודע, בקרב כולנו, כי בסופו של דבר כולנו צריכים להיות מעורבים בדבר הזה. נכון, עכשיו זה משהו שגם חוצה מגזרים, את יודעת, כאילו... ברור. אנחנו רואים את זה בחרדים, ואנחנו רואים את זה בכללי ובערבי. נכון שנגיד את האמת שבחרדי ובערבי זה פחות, הרבה פחות, כי בדרך כלל כל נושא המשפחתיות במגזר הדתי, במגזר החרדי ובמגזר הערבי הוא יותר ביחד, כי חיים ביחד, גרים ביחד, באים לסבא, הסבא מתארח. בציבור הכללי לצערנו זה יותר נפוץ, אבל גם במגזר הדתי וגם במגזר החרדי ובמגזר הערבי קורה המקרים האלה. ואנחנו פה היום בשביל לעזור ולהעלות המודעות, לגרום לאנשים לאמץ, אם זה, ולפעמים המילה אימות זה מילה קשה, אז אנחנו לא אומרים, אל תאמץ, אוקיי? דפוק לו פעם אחת ביום. אז תראה, בוא אני שמה בצד רגע את האחריות של, בוא נגיד, העיריות, המועצות המקומיות ושל הממשלה, אנחנו נעסוק גם בזה בהמשך המשדר. הצופים בבית, האזרח הקטן, משפחה, שכנים, מה הוא יכול לעשות, כל אחד מאיתנו מה יכול לעשות? אז בדיוק, זה נקודה מאוד מאוד חשובה, כי כמו שאמרת, בדרך כלל מאתרים אותם על פי הריח. והריח הוא נוראי, ואנשים לפעמים שואלים אותי כמתנדב זק, אני 22 שנה בארגון, מתנדב פעיל גם היום, ושואלים אותי, מה הכי קשה לכם? מה אתה רואה בזוועות? כי את יודעת, כאנשים מסקרנות, תאונות דרכים קשה לכם, פיגועים, התאבדויות, באמת כל אירוע הוא קשה, כן? אין איזה אירוע שדומה לשני. אבל הנושא של גופות בריקבון זה בעצם לראות את הבן אנוש בצורה הכי לא אנושית שיש. ואני לא אכנס פה לתיאורים, כי בכל זאת אנחנו גם בשעת צהריים וגם אנשים רואים, אבל כמו שאומרים, על ההיסטור, אנחנו לא מאחלים לאף אחד להגיע, ושכנים שהיה להם גופה בריקבון בבניין, הם בוודאי יודעים לספר את זה, כי הריח הזה לא עוזב את מתנדבי זקה, לפעמים גם שבועות, שבוע, שבועיים. ולחשוב שיש כל כך הרבה מקרים, בשבועיים לבד 25 מקרים, זה מטורף לחשוב על זה. פה במדינה שלנו אנחנו מתגאים בכל העולם, שמדינת ישראל והיהודים יש להם את הלב הכי רחב, ופתאום אצלנו, בתוך הבית, אז באמת את שואלת מה צריך לעשות. אז אנחנו אומרים ככה, קודם שתי דברים מאוד חשובים. אחד, אם יש לכם קשיש כזה בבניין, וזה לא דווקא קשיש, זה יכול להיות גם בן אדם שהוא גלמוד, שאין לו משפחה, או שהוא רב עם המשפחה שלו, או שהוא הומלס, ששוכר איזה דירת חדר אצלכם בבניין, והוא חי מאיסוף תרומות או כספים וכאלה, קודם כל, דבר ראשון, תיעדו את הרשויות. זה לא בושה להתקשר ל-106, כל מוקד עירוני, תגידו להם, תשמעו, ראינו את הכתבה בערוץ 20, התרשמנו, הבנו את הבעיה, כי קראו לנו עכשיו, רק בשבועות האחרונים, קראו לנו מלא מקרים, גם בפתח תקווה, גם בבאר שבע, בעוד מקומות, בראשון לציון, שהרווחה לא היו מעודכנים על הבן אדם הזה. למה? כי הוא במקרה בן אדם שהוא לא ביקש עזרה מהרווחה, אבל הוא חי לבד ואין לו משפחה, או שיש לו משפחה והוא לא בקשר איתם. קודם כל, גם אם אתם לא עושים מעשה, המעשה הכי פשוט, תדפחו לעירייה, תדפחו לגוף שאמור לטפל בזה. אנחנו לא מצפים עכשיו מאנשים שיתקשרו לרווחה או לכל מיני מקומות, אלא באמת, 106, כל אחד יודע, כל עירייה יש להם דבר. הדבר השני, שזה כבר פנייה יותר אישית וללב הפתוח של כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו עשינו עכשיו גם פנייה לוועדי בתים. בדרך כלל בכל בניין יש ועד בית, שהבית הוועד בית מכיר את כל השכנים, כי הוא עושה גבייה של העלויות של הוועד בית, אז אנחנו גם פונים לשכנים. יש לכם שכן כזה. איך פונים לוועדי בתים בכל... אז אנחנו בעצם התחברנו לתרבות הדיור. כן. האגודה לתרבות הדיור, שהם בעצם מנהלים עשרות אלפי בניינים, אז כמובן זה דבר ראשון שמאוד עזר לנו. למשל, בעיר בני ברק, למשל, הופתענו מאוד לטובה, שעכשיו בזמן הקורונה, אז ראש העיר יזם פעילות מדהימה, שבעצם הוא שלח חוברת לכל הוועדי בתים בבניינים, שירשמו לו מי השכנים ומה הגילאים ומה הצרכים שלהם, ועיריית בני ברק באמת משתפת אותנו בדבר הזה, והלוואי וכל העיריות היו כך, אבל באמת, אם יש לכם שכן כזה, פעם ביום, דפקו לו על הדלת, אהלן, מה נשמע? שלחו ילד. אין לכם כוח לאמץ אותו. לפעמים היה לנו אירועים שאנשים אומרים, שמע, אבל הוא מסריח ולא נעים, ויש מנו ריח לא טוב. דרך כלל זה גם אנשים שהם, יש להם כאילו דיכאונות וכל מיני. אין בעיה, אנחנו לא מצפים באמת שמחר תכניס אותו לישון אצלך בבית, אבל פעם ביום, דפיקה על הדלת, אנחנו בני אדם בסוף. אנחנו נציל חיים, בדיוק.
מוטי, מעבר לעבודת הקודש של ארגון זקה, יש לכם גם מיזם בדיוק בנושא הזה. בוא תספר לנו קצת גם על זה. אז זהו, שאנחנו למעשה מאוגוסט שנה שעברה הגיעה קריאה מהשטח. המתנדבים בעצם זעקו את הזעקה שאני זועק פה היום, וכולנו זועקים את אותו הזעקה. שהמתנדבים בעצם באו ואמרו, יש פה מקרי מוות מיותר. יש פה מקרים שאנחנו יכולים, אנחנו מגיעים, ואנחנו יודעים שהיינו שם 24 שעות קודם, או יומיים קודם, היינו מצילים את הבן אדם. אז באמת עשינו, הילנו את המודעות מאוד מאוד חזק בכל הנושא הזה של שכן, שים לב מה נחסר. עשינו קמפיין, שהקמפיין הזה באמת תפס תודה מטורפת. לצערי, ואני אומר את זה פה, דווקא רשויות החוק לא כל כך שיתפו פעולה, פנינו למשרדים, למשרד הרווחה, בזמן היום זה כבר הכל השתנה, שר אחר והכל, אבל לגמלאים וכל פעם ופגישות ורצנו, ואנחנו עם הכוונות הטובות, וראינו שפשוט כנראה שלהזיז מהלכים, ועד שאנחנו נזיז את המהלך הגדול הזה, אנשים מתים ומתים ומתים, והמתדברים, די כבר, די, תעשו משהו. אז התחברנו לכמה גופי תקשורת מאוד חזקים לערוצים, וגם ערוץ 20 שלקח חלק בזה, והפקנו תשדיר פרסומת שבעצם מילת הדבר הזה, שבעצם שקט זה לא תמיד דבר טוב. אנשים תמיד מחפשים את השקט, אבל אם יש לכם שקט מהשכן, כן. זה אמור לעלות בכם חשש. לחלוטין. והמון פעילות, אם זה בלוחות מודעות ברחובות, ובכביש הילון, וצמתים בארץ, באמת פעילות מדהימה. ועכשיו בקורונה, אני רוצה לספר את זה עכשיו או בהמשך, אבל גם בקורונה, מהחשש הגדול שבאמת יהיה לנו, השם ישמור מה שקורה, אבל אני מאמין שהצלחנו עוד איכשהו למזר. אנחנו עשינו, בגלל שאי אפשר לדפוק בדלת, ואי אפשר לבקר את השכנים, ואי אפשר לבקר את ההורים, עשינו פרויקט שנקרא שומרים על קשר. לא מעמדים איתם את הקשר, שבעצם קשר טלפוני. יצאנו במיזם מאוד מאוד גדול, גם זה התפרסם פה בערוץ 20, בחדשות, אצל בועז, וזה תפס מאוד חזק, נרשמו למעלה מ-32 אלף מתנדבים, שפשוט אנשים טובי לב, שפשוט ביקשנו מהם, קחו את הטלפון שלכם פעם ביום. מדהים. התקשרו למישהו, תאמצו קשיש טלפונית. וקיבלנו המון המון תגובות, גם מהקשישים, גם מהמתנדבים, זה פשוט מדהים. פעילות. מדהים. מוטי בוקצ'ין, דובר ורכז פרויקט 60 בזקה. תודה. תמשיך ללוות אותנו גם בהמשך. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן, שנמצא בדיור המוגן בשורש. שלום. שלום. שלום, יערה. צהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן בשורש, בפרוטי הבהר, דיון מוגן. ואיתנו נמצא המנכ״ל, פרוטי הבהר, יחיאל. מה שלומך? תודה, תודה. צהריים טובים. בו באמת אנחנו נמצאים במשדר ביוחד עקב פטירתם של לא מעט קשישים. אתה חושב שהתפרצות נגיף הקורונה בעצם קשורה לכך? הפטירות היו פטירות גם טבעיות וגם הרבה בגלל הנגיף עצמו. הרבה אבל נפטרו בעיר כי היו בבדידות אנשים, אף אחד לא ידע איפה הם, אף אחד לא ידע מה מצבם, אנשים פחדו ללכת לבדיקות רפואיות, ולצערנו נמצאו גם אנשים כאלה אחרי תקופה, כולל מספר ימים טובים, שנמצאו אחרי שנפחו את נשמתם לצערנו. האם אתה חושב שלבדידות של אותם קשישים יש קשר גם לתמותה הגוברת? בדידות היא מחלה, וכשאדם נמצא באמת בבית, לבד, מבודד, פוחד לצאת, פוחד ללכת לבית חולים, אם הוא מרגיש לא טוב, הוא דוחה, הוא אומר, אולי זה יעבור לי. זה מחלה שמביאה באיתה גם את הפגיעה הגופנית עצמה, בגלל שהוא הזניח את עצמו. בתור דיור מוגן, איך אתם בעצם מנסים להקל על תחושת הבדידות של אותם קשישים אצלכם? בדיור מוגן, גם כשהדיירים היו פה בסגר כלשהו, תמיד היה קשר איתם יומיומי בין אנשי צוות, קיבלו הודעות, קיבלו אוכל הביתה, תרופות, צ'ופרים, הרצאות מקוונות ולינקים מקוונים, וערוץ טלוויזיה לספורט וכן הלאה וכן הלאה. עד שעברנו את התקופה הקשה, ואז התחילו לצאת החוצה, וממשיכים להיפגש, וממשיכים על פי מתווה של משרד הבריאות, חוגים קטנים, הבריכה היום נפתחה, מסעדה נפתחה כבר בשבוע שעבר, ושוב יש קהילה, וכשאתה חי בקהילה, זה לא יקרה לך. במסגרת הסל כלים המקצועי שיש לכם, יש איזשהו טיפ או איזושהי המלצה שאתה יכול להעביר לצופים שלנו לסייע ולהקל על אותה אוכלוסייה מבוגרת? אם היא בבית, צריכים לשמור איתה על קשר, בין אם זה מתנדבים, מה שעשה פיקוד העורף, בני משפחה, תנועות נוער, לא להרפות מהם, לתת להם תחושה שהם לא לבד. בדיורים מוגנים, התחושה ניתנת על ידי צוות, 24 שעות ביממה, ותודה לאל, כזה מוות לא קרה פה. נכון שקשה להיות בסגר, לאוכלוסייה, חלקם ניצולי שואה, חלקם לא, זה קשה,
ולכן הצוות של כולנו פה, עם העובדים הסוציאליים, עם אנשי השירות, דאגנו להכניס להם את המצב רוח הנכון, אבל בעיקר לשמור על בריאותם. יחיאל הולצברגר, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לך, ניסן הולץ. ניסן הולץ, תודה רבה. אז כן, יערה, אנחנו מחזירים את השידור חזרה אליכם, כאן מפרוטי הבהר ביישוב שורש. שר כוח על המשדר החשוב והמבורך. תודה, תודה אליאל ביטון רוזן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים עם עוד נושאים מאוד מאוד חשובים בטיפול בקשישים במדינת ישראל. חזרנו, מצטרף אלינו מוטי קדוש, יועץ השרה לשוויון חברתי וגמלאים, השרה מירב כהן כמובן, אז קודם כל תפקיד חדש, ברכות על המינוי לשרה. תודה רבה. וצריך להגיד, השרה כהן עוסקת בנושא הזה הרבה לפני שהתמנתה לשרה, והמינוי הזה הגיע באופן טבעי. אתה גם עוסק בנושא הזה לא מעט, ספר לנו על במה אתה הולך להתמקד בתפקיד של עושק 60, ספר לנו באמת על התופעה המדהיגה הזו. קודם כל, התופעה הזאת נמשכת, כמו שאת יודעת, כבר שנים אחורה. אנחנו טיפלנו בה עוד משנת 2018, בעצם שהשרה מירב כהן אז עוד הייתה בפרויקט עצמאי התנדבותי, ולאט לאט נכנסה לכנסת והיום למשרד. תופעה מאוד מאוד מדהיגה. היום התופעה הזאת התרחבה. אם פעם זה היה רק עושק על ידי שיחות טלפון וטלמרקטינג ומגיע לך מתנה, אז היום הם כבר השתכללו והם מציעים כספים שלא קיימים, או כל מיני הטבות כביכול מהמדינה, הם ממש מתחזים למשרד האוצר או למשרד הכלכלה, ואני גם פעם אחת בעצמי קיבלתי שיחת טלפון כזאת, כי הכנסתי מספר והתקשרו אליי, אמרו לי שיש לי כספים והם ממשרד האוצר. איך המספר שאתה הכנסת הגיע לאותם רמאים שעושים את העושק? הם עושים איזשהו פישינג ברשת. זהו, אני שואלת, מאיפה המאגר הזה? איך הם מגיעים למאגר? יש להם מאגר שהם מקבלים עוד מימי הטלמרקטינג, עוד שפעם היו נרשמים במועדוני חברות וכאלה. וואו. עוד מאז הם מושכים את הדאטה הזאת, והיום הם משתכללים. אני בתוך, לצורך העניין, בשביל בדיקה, הכנסתי את עצמי לאיזשהו הצעה כזאת, וראיתי ושמעתי בדיוק מה נתנו לי. אבל יש לנו אנשים שמתלוננים על סיפורים מזוויים של אנשים שפשוט אומרים להם, יש לכם כסף, רק צריך להוציא אותו ותשלמו איזשהו עמלה, ובמקרה העמלה הזאת היא 20%, שזה טורף. והכסף הוא גם לא כסף עבוד. הוא פנסיה או קופת גמל, משהו שאת מכירה ויודעת, ואין שום סיבה למשוך את זה ולנצל את זה, והם פשוט מרמים את האנשים האלה. עכשיו, הכל מתחיל מהעובדה שהם בודדים. אילו לא היו בודדים והיה סביבם בני משפחה, והם היו מודעים לזכויות שלהם ולדברים האלה, אז היה הרבה יותר קשה לרמות אותם. יש לנו הרבה מקרים של אנשים שבאמת מספרים לך שהם הרימו את הטלפון והמשיכו את השיחה עם אותו נציג בצד השני רק בגלל שהם היו בודדים. אני באופן אישי טיפלתי לפני בערך שנה וחצי בגברת, שלא עקצו אותה בסכומים טורפים כמו שאנחנו רגילים. אנחנו רגילים לעושק של אישה בעשרות אלפי שקלים. אני טיפלתי בגברת שזה היה 300-400 שקל כל פעם. ואמרתי לה באיזשהו שלב, תגידי, כאילו, את מבנת שזאת לא צריכה את הטוסטר הזה ואת המחוות הזה ואת הטאבלט הזה, אז למה כאילו כל פעם הסכמת באמת להתקשר בעסקה הזאת? אז היא אמרה לי, פשוט אין לי אף אחד. היא הייתה מדברת איתי. הנציגה הייתה מאוד נחמדה, היינו מדברים על מזג אוויר, היינו מדברים על בישולים. והם מבינים את זה. וכן, הם מבינים את זה, והם לוחצים על הנקודות האלה. ואני אומר לך, אני בתור עורך דין צעיר רואה את זה משני כיוונים. גם בתור הקטע המשפטי שזה עוולה לכל דבר בעניין, והמעשה זה מצג שווא לכל דבר. וגם ברמה ההומניטרית שלוקחים בן אדם שהוא מבוגר, הוא בודד, והוא פשוט אין לו אף אחד, וגם אם יש לו, הם לא מספרים את זה. זאת אומרת, מנצלים גם את הבדידות. את הבדידות לגמרי, ואת החוסר מודעות שלהם לסביבה. זאת אומרת, יש לנו מקרים של אנשים שהם לא עריריים לגמרי, יש להם ילדים, יש להם משפחה, אבל הם לא מספרים. וגם אם יש מרחק שהוא פיזי, לצורך העניין, אותו קשיש גר בנהריה והמשפחה שלו בנתניה, לוקח להם כמה חודשים להבין שעבדו על אבא שלהם. למה? כי הם מגיעים אליו לבית לביקור, פתאום רואים הר של מוצרים. אומרים לו, מה זה כל זה? לא, זה מתנות. אתה פותח את הכרטיס אשראי, לא מדובר במתנות. מדובר במוצרים שעולים המון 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 כסף. רגע לפני שאנחנו נעבור לענייני, באמת מה אפשר לעשות מתוך הממשלה, חוקים שאפשר, שאולי אתם מתכוונים להעביר, אני רוצה לחלק את זה. הרי, תראה, בסופו של דבר, יכולים להכשיר את השרץ, יכולים להציע לקשיש, לקנות, לאדם מבוגר, למשל, לקנות משהו, הוא קונה, על פניו, זה חוקי.
אוקיי. איך אנחנו הופכים את זה לבאמת מהמקום של עושק למקום של ניצול תמימות או ניצול בדידות? קודם כל צריך לשים לב ולעשות ההפרדה הזאת בין מחירה שהיא לגיטימית, mm-hmm. שאתה מציע לבן אדם מוצר שהוא אולי לא צריך כי אתה סוכן איש מחירות טוב, לבין מחירה שהיא לא לגיטימית והיא מנוגדת גם לחוק הגנת הצרכן וגם לסעיף 17-18 לחוק החוזים, טעות, הטעיה, כפייה ועושק, דברים כאלה. למה? צורך העניין, אם יש גברת מבוגרת שעונה לך על הטלפון ואתה עכשיו רוצה למכור לה טוסטר, תגיד לגברת, אני מוכר לך טוסטר, זאת עסקת לי. צרכנית שהיא קבילה, זה בסדר כן. גמור. אבל ברגע שאתה מתקשר ואומר לה, שלום גברת מרים, מגיע לך מתנה בגלל שאת פנסיונרת של משרד התחבורה. אז את תשלמי לנו רק 49 שקלים על המשלוח, וכל המוצרים זה מתנות. והגברת אומרת, בסדר, נותנת את מספר כרטיס האשראי, ואחרי חודש היא מגלה שבעצם חייבו אותה בחמישה עסקאות שונות של 36 כפול 10 או 12 ומאות שקלים על דברים שהיא בכלל לא רוצה ולא רצתה. אז זו עסקה שהיא לא לגיטימית, זו הטעיה. לחלוטין, כן. זה משהו שאסור לעשות אותו מבחינת החוק. אז ויש, מבחינה אתית זה פסול, אבל גם מבחינה חוקית אסור לעשות את הדבר הזה. אז יש את ההבדל הזה. מי שנתקל בדבר הזה פונה למשטרה, או שיש גופים אחרים שאפשר לפנות עליהם? תראי, המשטרה זה בפן הפלילי של הונאה. המשטרה לא תלך ותחזיר לך את הכסף דה פקטו. יש את המועצה לצרכנות, יש את הרשות להגנת הצרכן, יש את מטה המאבק בעושק הקשישים שלנו, שמטפל וטיפל בזה בשנתיים האחרונות בצורה יוצאת מן הכלל. יכול להגיד לך שנכון לינואר השנה, הדוח שלנו עומד על למעלה מ-1,200 פניות, ואנחנו כבר ביוני, זאת אומרת, עשיות חצי שנה, זה הדלטה של מה שקיים. טיפלנו במאות פניות במסגרת המאבק שלנו בעושק הקשישים, הצלחנו להחזיר מאות אלפי שקלים, והרבה פעמים אנשים אומרים לנו, זה בכלל לא הכסף. זאת אומרת, אתה יכול לטפל באישו מאוד מאוד עמיד, ובאישה שחיה על קצבה של ביטוח לאומי. ברור. האיש העמיד יגיד לך, זה בכלל לא הכסף, רימו אותי, עבדו עליי. ברור. זאת אומרת, זה הרבה, הרבה יותר קורה, יש מקרים שהרבה יותר כואב לאותו נפגע, העובדה שרימו אותו ולא שעשקו אותו. זאת אומרת, יש פה איזשהו... איך אתם מתכוונים לטפל מתוך הממשלה? קודם כל, אנחנו כבר בכנסת השנייה. כן. לדעתי, אני גם לא זוכר אם בשנייה או שלישית, נראה לי שבשנייה... אף אחד מאיתנו לא זוכר. נראה לי שבשנייה כבר הגשנו את הצעת החוק, חברת הכנסת מירב כהן, דאז הגישה את הצעת החוק שמדברת על אחריות אישית לאותם בעלי חברות. מה שקורה היום, מצב בפועל, שעומד לך בעלים של חברת הונאות, שבעצם הוא עושק באמצעות הטלפון ומרמה ומספר על מתנות, והוא יש לו חברה בעם, לצורך העניין א' א' מוצרים בעם, והוא עושה את מה שהוא עושה, ומצטברות עליו עשרות תלונות ומאות תלונות ומאות אלפי שקלים, ואז הוא סוגר את החברה, ואומר, זה לא אני, זה החברה, החברה בעם, יש לה את המעטה של חברה בערבון מוגבל, אתה לא יכול לתבוע את הבעלים. הצעת החוק של חברת הכנסת מירב כהן אומרת דבר מאוד פשוט, אתה הוכחת כבן אדם שעושק 60, הסתתרת מאחור החברה בעם, אתה באופן אישי תיסע באחריות, תנקור את הבית שלך, תנקור את הרכב שלך, תפתח את כל החסכונות שלך ותחזיר את הכסף לאנשים. אתה לא תוכל להתחבות מאחור החברה בעם, וזה מדבר על אחריות אישית. יש הצעת חוק של ספק מפר, שבעצם כל ההתנהלות של ההפרה בעסקה היא לא חוקית. כמובן ש... ומעבר להצעת החוק, עכשיו אתם בתפקיד ממשלתי, נכון. יהיה לכם את הסמכויות, אתה יודע, אני מדברת על, על העניין הזה של ממשלת אחדות, ואולי קצת קשיים בתוך הממשלה. נכון. יש לכם את הסמכויות לפעול בנושאים השונים, שמענו גם את נציג זקה מדבר על, על, אתה יודע, על כל מה שאנחנו, התופעה הקשה הזאת שאנחנו נחשפים אליה, על קשישים שנמצאים בביתם וכולי. נכון. קודם כל, כבר במסגרת, מבחינת סמכויות, זה משהו שצריך לדבר עליו בישיבות ממשלה הקרובות. כרגע, עקב הקורונה והדברים האלה, גם הוועדות, גם בדיוני תקציב, הכל נדחה, וכמובן גם נושא הרחבת הסמכויות. כמובן שככל שיהיו יותר סמכויות, אי אפשר לפעול יותר, זה ברור. מבחינת העשייה, כמובן שהעשייה תלך ותתרחב. זאת אומרת, אנחנו לא נטפל רק בנושאים האלה, אנחנו גם ככה לא מטפלים רק בנושאים האלה. בעבר טיפלנו בדברים הרבה יותר רחבים, עניינים סוציאליים וביטוחים וכאלה דברים. מה שהולך להיות עכשיו זה באמת הרחבה של כל הטיפול. גם בתקופת הקורונה אנחנו הפעלנו מערך שלם של חלוקת אוכל, תרופות, טיפול רגשי על ידי מתנדבים, אפרופו בדידות, כל הנושא של הבדידות, אנשים היום מתקשרים אלינו במהלך כל התקופה האחרונה ועד היום ללשכה בכנסת, והיו אומרים לנו, אני צריך שיביאו לי תרופות מנקודה א' וב', והיינו עושים את זה. המתנדבים שלנו היו רצים בכל הארץ, מחלקים תרופות, מחלקים אוכל, אנשים שצריכים מישהו לדבר איתם. הפעלנו מטפלות רגשיות, מתנדבות, מדהימות, שפשוט יום-יום, עד היום, מתקשרים לאנשים בהתנדבות מלאה, ועושים שם שיחות הרגעה, שיחות נפש, זה אנשים מקצועיים. מדהים. זה אנשים... צריך להגיד שגם אתה וגם השרה, מירב כהן, הגעתם מהשטח של הדבר הזה. לגמרי מהשטח. בוא נגיד ככה, אני רואה את זה כאקטיביזם שנכנס לכנסת, וזה תמיד הכי טוב להגיע מאקטיביזם. מניסיון. מוטי קדוש, יועץ השרה לשוויון חברתי והגמלאים, מירב כהן כמובן. תודה רבה. תודה. משאל רחוב שלכם, לשמוע מה אתם חושבים על התופעה ועל מצב הקשישים בישראל. בואו נראה. גל וטל, בשבועות האחרונים הרבה מאוד קשישים התגלו בבתים שלהם
לאחר זמן רב שהם נפטרו? ידעתם על התופעה הזאת? לא מפתיע אותי, כי שומעים מדי פעם החדשות על סיפורים כאלה, אבל מצאו לשמוע, תופעה נוראית. טל, מה לדעת איך אפשר לעשות אולי בכדי למנוע את המקרים העצובים הללו? ללכת לבקר, לבנות מערכת שלמה שא' תדע להם בכלל, תלך לבדוק מה שלומם, גם לעזור להם כשהם חיים, שלא יגיעו בכלל למצב הזה שהם מתים לבד. אתם מכירים בסביבה שלכם קשישים שהם בודדים? האמת שלא, אני גר בסביבה של צעירים, אני לא, אין קשישים בסביבה, וקשישים שאני מכיר זה מהמשפחה, סבא, סבתא, אנחנו משפחה דואגים להם כמובן. אז לא, אני מאמין שאם הייתי יודע, הייתי מוכן לעזור, אבל זה באמת, נראה לי חלק מהבעיה היא בכלל להגיע אליהם ולדעת איפה זה קיים. יש לדעתך, טל, משהו שאולי המדינה, רשויות, עמותות, יכולות לסייע לאותם קשישים? לגמרי. כמו שאמרתי מקודם, לעזור להם בכלל לפני שהם מגיעים למצב הזה. ולגמרי, זה תפקיד של המדינה. אם אין להם משפחה, אז המדינה צריכה לדאוג להם. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים עם המשך המשדר המיוחד הזה. חזרנו, מצטרף אלינו נירי שחר, מיזם 2080. אהלן. חיבור בין צעירים לבין זקנים. נכון. ואמרת לי גם, דיברתי עם מוטי קודם על העניין הזה, שאתם משתמשים במילה זקנים כאידיאולוגיה. נכון, כמילה של כבוד, כמילה של הדר, ולא כמו שהיום הפוליטיקלי קורקט, היא נתפסת כסוג של אלבון. ובעצם אנחנו עוסקים בחיבור בין הדור הצעיר ובין אותם זקנים. אתה מנכ״ל 2080, תספר לנו מה הפעילות שלכם, איך הצעירים, נכון, אחרי צבא 20-30 והלאה, יכולים להתחבר בעצם לאותם זקנים. נכון, אז אני בעצם יחד עם עוד שלושה שותפים, הקמנו את 2080, בעצם להוות תנועה חברתית שעוסקת במגפה הקשה והחמורה שאנחנו נמצאים בה, שזה לא הקורונה, אלא זה הבדידות. בישראל חיים קרוב למיליון אזרחים ותיקים, ו-42% מהם סובלים ממגפת הבדידות. והרעיון שלנו הוא שאנחנו רוצים להביא כמה מספר. שיותר... זה מטורף, זה בלתי נתפס. וצריך להגיד שהקצה של זה, זה גם מה שתיארתם מקודם, בנושא של ריקבון בדירה, עד שלא מריחים, לא יודעים שהזקן נפטר. אבל האמצע של זה, היומיומיות של זה, היא לא פחות קשה. זאת אומרת, יוצא לנו לפגוש כל יום, באמת, מאות זקנים שאומרים לנו, אני לבד, אין לי אף אחד, ואני רק צריך מישהו לדבר איתו בטלפון, או מישהו שייכנס אליי הביתה וייצור איתי את אותו קשר אנושי. והבשורה שלנו בתוך זה, זה שאנחנו בתור הדור הצעיר, אגב, אנשים בגילי 25 עד 35 בממוצע, זה הדור שצריך להוביל את ההתייחסות לאוכלוסייה הזאת. ממש בדלת לידינו, בדירה, שאני חוזר הביתה לדירה שלי בלוד, אז אני יודע שקומה מעליי יש גברת זקנה שהמשפחה שלה לא באה מספיק לבקר כי הם גרים רחוק, וזו אחריות שלי לבדוק שהיא חיה, שהיא פעילה. וואו. אתה בערך 10 שנים בעולם הזה, נכון? נכון. כמעט. נכון. תספר לנו, בוא תספר לנו את השטח, תן לנו את הסיפורים מהשטח, מה אתם עושים בפועל, חגים, יום-יום. כן, אז צריך להגיד ש-2080, המטרה שלנו היא להשתמש דווקא בטכנולוגיה ככלי מחבר בין הדורות. זאת אומרת, אנחנו באמת, כמו שאמרת, כבר למעלה מ-10 שנים, פוגשים יום-יום עובדות סוציאליות שאומרות, יש לי 300 תיקים של אזרחים ותיקים, זה הממוצע הארצי, עובדת סוציאלית אחת על 300 תיקים, ואני לא מגיעה לעסוק בבדידות. גם עכשיו בקורונה, ראינו איך המדינה יודעת לקחת אחריות לכל מה שקשור למזון ובריאות, אבל כל מה שקשור להיבט החברתי, צריך להגיד, גם פה, אני לא חושב שזה האחריות של המדינה. ההיבט החברתי זה באופן ישיר האחריות של החברה האזרחית. אז אנחנו בעצם כגוף מגזר שלישי, חברה אזרחית, מנסים לגרום לכמה שיותר אנשים, מה שנקרא כמוני כמוך, לדפוק בדלת של אותו אדם בודד, ודווקא דרך הטכנולוגיה, זה יכול להיות, נגיד, לדוגמה היום, יש לנו אפליקציה שנקראת "שמחים לדבר", שאפשר ממש בשיחת טלפון מזדמנת להשתמש באפליקציה ולהוציא שיחה בכל רגע נתון, בזמן שבמקום שמתאימים לך, ולדבר עם אותו אזרח ותיק בודד. ואנחנו עושים את העבודה מאחורי הקלעים של לאתר את אותם אזרחים. כלומר, יש מאגר. נכון. וכל מי שרוצה, למשל, יש את האפליקציה, עכשיו אני בוחרת מישהו אקראי ומתקשרת. נכון. איך קוראים לאפליקציה? שמחים לדבר. היא נמצאת באתר שלנו, באתר של שמחים לדבר.
בעצם זו אפליקציה שלא צריך להוריד, היא דרך הרשמה פשוטה, אפשר להיכנס אליה דרך הדף הפייסבוק שלנו של 2080, וכל הרעיון הוא מאוד פשוט, שבכל רגע נתון את יכולה להוציא שיחה לאותו אזרח ותיק, ואם את רוצה, את גם יכולה לשמור איתו על קשר. עכשיו הטכנולוגיה מאפשרת לנו בסוף השיחה לשלוח באופן אוטומטי משוב לאותו מתנדב, והוא יכול לספר לנו איך היה בשיחה, האם עלו עוד צרכים, יכול להיות שאותו זקן צריך גם סיוע בתרופות או בקניית מצרכים, והדבר הזה אנחנו מחפשים... מה זה דורש מהם? רק טלפון, זאת אומרת, הם לא צריכים להתחבר ל... הם צריכים הסכמה, האזרח הוותיק כמובן אנחנו שואלים אותו שהוא רוצה, דיברתם מקודם על מקרה של עושק קשישים, אז אנחנו כמובן לא רוצים ליצור בעלה אצל הזקן, וגם אנחנו לא חושפים את המתנדב למספר הטלפון של האזרח הוותיק, גם זה חשוב להגיד, זה בעצם מספר צל, מספר וירטואלי, תוכנה, שוב, הטכנולוגיה שמאפשרת לנו ליצור את אותו חיבור, ושוב, זו דוגמה אחת מתוך כמה וכמה מיזמים טכנולוגיים ש-2080 הקימו, שכל הרציונל הוא לגרום, שוב, יש מאות אלפי צעירים, וראינו את זה בקורונה, אומרים, אנחנו רוצים לעזור, אנחנו רוצים להתנדב, תנו לנו את ההזדמנות הנוחה, ובאמת צריך להגיד... בכל מקום, בכל זמן. לגמרי, וצריך להגיד שעולם ההתנדבות בישראל הוא לא מספיק טכנולוגי ומפותח, גם הרשויות המקומיות פונים אליהם, אלפי מתנדבים, אומרים, קחו אותנו, אנחנו רוצים לעזור, והבשורה שלנו היא להביא את הטכנולוגיה כדי ליצור את החיבור הזה. כן, סיפרתי קודם, אני לא יודע אם שמעת, שעשינו מיזם טלפוני בזמן הקורונה, ונרשמו מעל 32 אלף אנשים. ומה שנדמנו לגלות, שיש המון מבוגרים, אני רוצה להגיד קשישים, אנשים בני 70, 80, שהכל בסדר אצלהם, והם אמרו, אנחנו רוצים ליצור קשר, וראינו במשוב גם שקיבלנו מהמון מתנדבים, שראינו, תראה, אני בן 20, אני בן 25, לא תמיד מצאתי עניין לדבר עם קשיש בן 80, אין לנו אותו נושא שיחה. ובאמת, דווקא אנשים המבוגרים, בני 70, שדיברו עם אנשים בני 80 או בני באותם גיל, באמת יצאו איזו שיחה, כמובן שעשינו איזה משאל כזה ראשוני, איזה שפה אתה מדבר, ואז תיאמנו עם יידיש, עברית, רוסית, ערבית, כל אחת השפה, וגם את הנושא עניין, כי לא ניתן למישהו חרדי לדבר על נושא תוכניות טלוויזיה, עם מישהו, זאת אומרת, איתמנו את הנושא. מדהים. אבל ראינו שדווקא אנשים מבוגרים, שדיברו עם מבוגרים אחרים, זה היה מושלם, אבל כמובן המיזם שלכם, מדהים. זה ומעבר לזה, ליווי לסופר, לבנק, עניינים יומיומיים. נכון, אז בעצם הקומה הראשונה היא שמחים לדבר, היא הקשר הטלפוני שיועד לימי הקורונה. הקומה הבאה תהיה שמחים לעזור, ששם אנחנו בעצם ניצור את אותו מערך מתנדבים. פה חשוב לי גם להתחבר לדברים. צריך להגיד שיש עשרות עמותות בארץ שעוסקות בדבר הזה בדיוק, חלקן עושות את אותו השירות. ואז נשאלת השאלה, למה בעצם לא לשתף פעולה וליצור מאגר משותף וליצור תשתית משותפת של מתנדבים? אבל ניר, משום מה זה עדיין לא מספיק. נכון, זה בדיוק הנקודה. יש עשרות עמותות ויש מאות רשויות מקומיות שבעצמם מנהלות מערכי התנדבות. הרציונל שלנו, הפתרון שלנו, הוא לגרום לטכנולוגיה ליצור את הממשק הזה, ליצור CRM משותף, ליצור הדרכות משותפות, ליצור מידע. הרבה פעמים יש מה שנקרא הזקן מתחת לפנס, אותו זקן שכולנו מגיעים אליו. והרעיון שלנו הוא שזקה יוכלו לזהות... אנחנו רואים את האפליקציה על המסך עכשיו. מעולה. אז הרעיון שלנו שזקה ידעו לזהות שהמתנדב הזה קיבל מענים מסמכים לדבר, ואז אתה יודע, טוב, אני יודע לתעדף אותו בצורה אחרת, אל מול זקן שלא קיבל עדיין מענה. זאת אומרת, איך הטכנולוגיה מצליחה לתת בשורה, אפילו בממשק משותף בין הארגונים, ויותר חשוב מזה גם הבין מגזרי. צריך להגיד שיש בישראל מאות חברות עסקיות, אלפי חברות עסקיות שרוצות שהעובדים שלהם יתנדבו באופן קבוע. והן אומרות, אני מוכן להקדיש את שעות העבודה של העובדים שלי. Mm-hmm. גם פה חשוב להגיד שיש רצון גדול של אותן חברות, ואנחנו רוצים להציע להם במהלך שעות העבודה על הדרך לעשות את אותה התנדבות. לסיום, בתור מי שפעיל בחברה האזרחית, מה אתה חושב הבקשה מהממשלה, ממדינת ישראל, מהכנסת? השאלה מעולה. קודם כל צריך להגיד שבאמת מירב כהן, שדיברת מקודם עם מוטי, היא בשורה, אני מקווה, קודם כל שיהיה משרד ממשלתי אחד שעוסק בנושא הזה, ולא שמונה, יש שם שמונה משרדי ממשלה שעוסקים בנושא של אזרחים ותיקים. והדבר השני, אני חושב שלהסתכל על הבדידות כצורך לא פחות חשוב מצורך סוציאלי או צורך של מזון ותרופות, ולייצר ממש מערכי שטח של חיבור קהילתי. אני חושב שהכוח של הרשות המקומית, שבעצם זה הזרוע המבצעת של הממשלה, זה ליצור מערכים מקומיים של, דרך הרשות המקומית של חיבור בין-דורי. וקודם כל, שיהיה משרד ממשלתי אחד שיהיה אפשר לדבר איתו, אז זה כבר יהיה בשורה גדולה, וכמובן, כמו כל דבר שהמדינה רוצה להשקיע בו, זה... אבל אני לוקחת ממך, מעבר לשיח של מזון תרופות, שיח של הבדידות, של היומיומיות. כן, זה אני לוקחת ממך. ואיך הצעירים יכולים להיות הבשורה לתוך העולם הזה. ניר יששכר, מנכ"ל 2080, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו עוברים למיזם זקני השבט, אנחנו מביאים את הקולות, שומעים אותם, ועכשיו אברהם גליקשטיין, ששרד את השואה כילד. ...
צילמנו בזהירות, שמרנו על כל הכללים ועל המרחק, למרות שבלב אנחנו כל כך קרובים. שלום, שמי אברהם גליקשטיין, יליד פולין, שריד השואה. עם פלישת הגרמנים לפולין בספטמבר 1939, הייתי ילד בן 6.5. אחד ממפקדי המשטרה, שהיה חבר טוב של אבי, רמז לו ששמה סרולק, תסתלה כי באו מלחסל את כולכם. אנחנו ברחנו ליער. אבא בינתיים הלך לתור אחרי מקום מחבוא. בדרך ראה איזה כמה בתים בין שני כפרים. הוא אומר, זה מקום אידיאלי למצוא במחבוא. גוי גדול, התחיל לדבר, גברי גליקשטיין, אני מקבל אותך. יש לי חיוב מוסרי להציל את הילדים שלה. הוא קיבל אותנו לשבועיים, נשארנו שם 3.5 שנה. היה בונקר מלבני, בחושך מלא, באורך של זה 2.20 מטר. היינו שם 2 משפחות, 10 איש. כל חצי שעה מישהו קם בשביל לחלץ עצמות שלי לפי תור. היה עץ חלול. אז אבא חפר את הלילה בשביל אוויר, אבל בין 10 ל-12 ירנו גם קרני שמש. לא זה אנחנו למדנו לקרוא וללמוד, ויתר הזמן חיינו בחושך מוחלט. כל אחת מאיתנו הייתה למחפרת עם עיפרון, הזדחלנו לפינה הזאת, איפה שהיה אור, וככה כתבנו ולמדנו. אמא לימדה אצלנו פולנית, כתיבה וקריאה וחשבון וכולי. אמא הייתה אישה מאוד נבונה ומעשית, אישה קטנה מאוד חזקה באופי. גם כשהיינו בחוץ לארץ בנורינו, גם כששכבתי בבונקר ירושלים, כל הימים הייתה תלמיד בלבי. אפילו חלמתי שאני חייל בצבא, הכובש את ירושלים, וכל מיני פנטזיות היו בידי. אני כעת מתגורר בדיור מוגן בירושלים זה 15 שנה. מצאנו פה בית שני, וגם בימינו אלו שהיינו נצורים כחודשיים, לא הרגשנו בדידות. אני אומר לכם, קינדרלך, נצלו את הזמן, ממשו את עצמכם. אשריכם שאתם בני בנים בארץ המצוינת הזאת, תבנו את ביתכם על אדני אהבה ורעות. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים להמשך המשדר הזה. תודה ששבתם אלינו, מצטרפים אלינו נמרוד קמינסקי, סמנכ"ל עמותת והדרת, הכוח השלישי הוא מנהל תוכנית דרוש ניסיון, ודיטה פוגל ממשתתפות המיזם, שלום לכם. שלום וברכה. נמרוד, ספר לנו קודם על המיזם. קודם כל, עמותת והדרת, הכוח שלישי, עמותה שהמטרה שלה היא לאפשר לכל אזרח ותיק להמשיך ולחיות ולהרגיש חיוני ומשמעותי. אנחנו בעצם בעמותה פועלים בשתי דרכים. דרך אחת זה שינוי מדיניות, שינוי עמדות, שינוי תפיסה בקרב מקבלי החלטות, בקרב מעסיקים. והדרך השנייה היא דרך תוכנית דרוש ניסיון, שהיא תוכנית משותפת למשרד לשוויון חברתי. והמטרה של התוכנית היא בעצם לחבר בין הצרכים של מחפשי עבודה בני 60 פלוס, אזרחים ותיקים, לבין מעסיקים. אנחנו זיהינו כבר לפני הרבה מאוד שנים, שנת 2011, שיש צורך מאוד גדול של אזרחים ותיקים לחזור למעגל העבודה. וכדי להישאר חיוניים ומשמעותיים, אחד הדברים זה כמובן תעסוקה. יש לנו היום למעלה מ-22,000 רשומים בתוכנית. איך זה קורה בפועל? בפועל יש אתר אינטרנט שנקרא דרוש ניסיון, נרשמים אליו מחפשי עבודה, נרשמים אליו מעסיקים, ואנחנו בעצם עושים את המצ'ינג, מחברים בין הצורך של מחפשי עבודה לבין מעסיקים. אני חושב שהיתרון הכי גדול של דרוש ניסיון, זה שזה בעצם בית, זו קהילה
שכל מי שנכנס, בין 60 פלוס שנכנס לתוכנית, יודע שכל המשרות שמפורסמות שם מיועדות רק לבני 60 פלוס. כן. כלומר, המעסיק מקבל אך ורק קורות חיים של אנשים בני 60 פלוס. לכן רמת החרדה היא הרבה יותר פחותה מאשר עכשיו להיכנס לאתר אחר ולנסות ולהירשם. דיטה, ספרי לנו על השתתפות שלך במיזם הזה, איך את... מה, במה את עוסקת, איך את מרגישה? בסדר, אני אתחיל. אני קודם כל עבדתי יותר מ-40 שנה, רוב השנים כיועצת חינוכית בכמה מסגרות, והעבודה תמיד הייתה בשבילי מרכז משמעות וערך מאוד חשוב בחיים. מאוד מאוד אהבתי את העבודה שלי. אבל הגיע הרגע לפרוש. ואז ידעתי שבשביל להרגיש טוב, אני צריכה להמשיך באיזושהי עשייה, כמובן במינון מתאים, לא עבודה שמשתלטת על החיים, לא עבודה ש... אבל משהו משמעותי, וגם ידעתי שהאחריות למצוא את הדבר הזה היא עליי. זאת אומרת, פתאום נעלמת המסגרת החיצונית של משרד החינוך, עבודה, זה. פתאום אני זאת שצריכה לתפוס יוזמה, או שלא יקרה כלום. ומה שעשיתי, פשוט נכנסתי לאינטרנט. ורצמתי תעסוקה לאנשים, לאזרחים ותיקים, ואפלא ופלא. הגעת למיזם דרוש ניסיון? כן. והתחלת לעבוד? אחרי כמה זמן ביקשו ממני להעביר קורות חיים וככה, ואחרי כמה זמן פנו אליי, אם זה בסדר שיעבירו את הפרטים שלי לקבוצת שכולו טוב, שבאמת בקבוצת שכולו טוב, הכל טוב, אנשים טובים ונהדרים. זה גם משמעות חדשה. כן, משמעות חדשה, אבל מצד שני, הזדמנות בשבילי, כן, להיעזר בניסיון ובכל העבר שלי. זאת אומרת, זה לא מצב שהעבר נמחק ועכשיו מתחילה משהו שאין לו קשר, אלא להפך, את יכולה לרתום את ה... זה עכשיו בקבוצה שכולו טוב, יש פרויקט שקוראים לו יאללה מבלים. זה הפרויקט שבו אני נוטלת חלק. זה מיועד לשיקום חברתי, ואנחנו עושים פעילויות חברתיות מאוד מגוונות. מדהים. כן, ואני פשוט מצטרפת ומשתדלת לתרום את חלקי. נמרוד, ספר לי על המעסיקים שבוחרים לפנות דווקא ל... רוצים להעסיק דווקא אנשים בני 60 פלוס. קודם כל, אני חושב שעשינו פה דרך מאוד מאוד ארוכה מהרגע שהקלנו את הפרויקט, כי בתחילת הדרך המעסיקים קצת נבהלו מאוד והרבה מאוד חסמים היו סביבם. אני חושב שהמעסיקים היום מבינים היטב שיש יתרון מאוד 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 גדול של אדם מבוגר, גם את הניסיון הגדול שלו וגם את, את הזמן שהוא יכול להקדיש, ואין כבר ילדים, נכון שיש נכדים, אבל אין כבר מה לחזור מאוד מאוד הביתה, הוא יכול לעבוד ולהתרכז במקום העבודה. אני חושב שיש גם גמישות של מחפשי עבודה מבוגרים במה שנותנים להם. כלומר, גם בתנאים שמקבלים וגם בתחום המשרה שבהם מקבלים הצעות. אני יכול להגיד שהתעוררות מאוד מאוד גדולה של מעסיקים בתחום הזה, ואם יש פה מעסיקים שרואים אותנו, אז אני חושב שדיטה היא דוגמה נפלאה לאדם, קודם כל שיש לו הרבה מאוד ניסיון והרבה מאוד עניין להמשיך ולתרום חלק, וכמובן, שיש הרבה מאוד תכונות חזקות לאנשים מבוגרים. אז דרוש ניסיון בגוגל, ככה מגיעים אליכם? רושמים בגוגל בעברית דרוש ניסיון, נכנסים לאתר. גם מעסיקים, גם חפשי עבודה. גם חפשי עבודה, נכון. כן. והם עושים בית חם וליווי אישי, עזרה בכתיבת קורות חיים, עזרה בסדנאות, סדנאות הכנה לשוק העבודה. מדהים. באמת, אנחנו מאפשרים לכל אזרח ותיק להתבטא, לבקש את מה שהוא רוצה, ואנחנו מאוד מאוד משתדלים למצוא עבורו את מקום העבודה החדש. דיטה, איך זה משנה בחיים? מקום עבודה חדש? זה מצד אחד, בהתחלה לא נגיד שלא היו פרפרים בבטן, כי אחרי כל כך הרבה שנים פתאום להיות חדשה במקום, אבל האמת שהתמזל מזלי, ומצאנו, אני מצטרפת למישהי שהיא רכזת בירושלים, כלומר, מאי, שמצאנו מיד שפה משותפת, ואנחנו נהנות מעבודה ביחד,
גם המסגרת סביב מאוד מכילה ומפרגנת. ואני מוכרחה להגיד שזה יכניס לי הרבה שמחה לחיים. ממש. מוטי, דיברת על פרויקטים שלכם קודם, של שיתוף של בני 60-70. איזה עוד דברים אנחנו יכולים לראות בזקה של... דווקא של... אנחנו באמת רואים שלאורך כל התקופה הזאת, שאנחנו נכנסנו יותר ויותר, כי בעיקרון זקה לא מתעסק בנושא הזה של קשישים, וכמו המיזמים המדהימים האלה, אנחנו לצערנו מגיעים יותר במקרה חירום. אבל זה מדהים באמת כמה דווקא הגיל הזה, נקרא לזה לא קשישים, אבל באמת אנשים מבוגרים שבעצם תרמו כל כך הרבה למדינה בכל מיני אגפים. אם זה אנשים שיצאו מהתעשייה האווירית ואנשי חינוך, ובאמת אנשים מדהימים, שנכון שהם הגיעו לגיל הפרישה, ניסיון אבל חיים, עדיין יש להם ניסיון חיים. שהמון המון צעירים. אנחנו רואים את זה בכל מיני דברים שאנחנו צריכים לפעמים. אנשים, יש לנו רשימה, מאגר של, של מתנדבים, של אנשים מבוגרים, שבאמת הם מבינים, אפשר להגיד את זה בפירוש, הרבה טוב וטוב מאיתנו. ואם יש להם הרבה חוכמת חיים והרבה הרבה ניסיון שלחלק מאיתנו אין, את הניסיון הזה, והם תורמים המון בעשייה של זקה, גם בעולם, שיש לנו אירועים בעולם ואנחנו צריכים עזרה שלהם. פתאום אנחנו שומעים איזה קשרים, יש לאנשים, אנשים שהיו פעם במשרד החוץ, והקשר הבין אישי הזה שנוצר להם, שום בן אדם לא יכול לעשות, ולפעמים אנחנו צריכים להטיס בן אדם מפה לפה, ולפעמים יש איזה ישראלי שנהדר באיזה מדינה, היה לנו מקרה כזה בקובה, אנחנו קיבלנו אירוע שיש בקובה, בן אדם שהיה חולה באיזה, הוא נפצע משהו, לא פציעה, אלא נדבק באיזה מחלה, והיה בבית חולים, ולא הצליחו להגיע אליו, והפענו ככה אנשים במשרד החוץ, אנשים שלא דווקא היום במשרד החוץ, אנשים שבעבר, והגענו לאיזה איש עסקים, שהיום הוא בארץ, אבל היה לו עסקים בעבר בקובה, ותוך רבע שעה היה בן אדם, בא בית חולים, שקודם כל בא לאותו ישראלי ואמר לו, קודם כל אנחנו פה, תירגע, אני וואו. מכיר את השפה, מכיר את האנשים, את יודעת איך זה אנחנו, העם היהודי, עם החוצפה הישראלית, כן. ובכלל, טק, טק, סידר לו את העניין, ופתאום ראינו, כמה אנשים האלה הם כל כך יש להם לתרום לנו, גם ביום-יום וגם בכלל המדינה הזאת, הם הקימו, ואנחנו יכולים להתגאות שיש לנו, כמו שאמר תמיד, אשרי העם שיש לנו כזה מדהים. דור. מדהים. נמרוד קמינסקי, סמנכ"ל עמותת והדרת ומנהל תוכנית דרוש ניסיון, ודיטה פוגל, תודה שהצטרפתם אלינו למשדר הזה, תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים לשאול מה זה המיזם הטיפול המשולב, והלל ביטון רוזן. אנחנו נמצאים כאן מחוץ לבית בו נדרשתם לטפל במקרה נוסף של קשישים. בואי ספרנו באמת איך הדבר הזה עובד. אנחנו מגיעים על ידי כך שמופנים אלינו או מהרווחה או משירותי הבריאות. קשישים בודדים שיש להם בעיות רפואיות מורכבות. אנחנו נכנסים ביחד, עושים איזשהו עומדן כוללני של המצב. אני מוכרחה להגיד שכאחות, לראות את מה שמתרחש בבית זה אחרת לגמרי. אני רואה את הסביבה הביתית, האם היא מוזנחת, האם יש אוכל במקרר, האם יש בן משפחה שיכול לתמוך. יואל, בהיבט הסוציאלי בתור איש מקצוע, כשאתה ניגש למקרה כזה, מה עומד לנגד עיניך? לנגד עיניי עומד שיהיה לי ולקשיש קשר טוב, שיוכל להרגיש שיש לו מישהו שתומך בו, מישהו שיוכל לפנות אליו ביום, לפעמים אפילו לא ביום, בלילה. אנחנו משתדלים להיות זמינים, לתת את התמיכה, יש אנשים עם בעיות התנהגות, יש קשיים נוספים, ותמיד שיהיה לזה הכלה שלהם, וגם להפנות אותם לשירותים המקצועיים השונים. תמי, את למעשה גורם רפואי, כאשר את ניגשת למקרה כזה ואת רואה שיש איזשהו חשש שהקשיש חלילה יכול למות בביתו, יש איזשהו נועל מסוים דרך טיפול ייחודית במקרה כזה? אני מוכרחה להגיד שהמטופלים שהיו מוכרים לנו בזמן הקורונה, ידענו הרבה יותר לזהות איפה הקשישים שעלולים לסבול מאוד מסכנה ולהתערב שם באופן יותר מהיר ויותר ממוקד. יש בהחלט מצבים שאנחנו מערבים עוס לחוק, מצבים שאנחנו מחליטים להוציא במיידי למסגרת יותר מוגנת, אבל השאיפה שלנו להשאיר את הבן אדם בבית עם כל התמיכה הנדרשת. היו מעטים מאוד שיצאו בזמן הקורונה למסגרת מוסדית, הצלחנו למצוא להם מענים, אם זה על ידי ארגונים מתנדבים, אם על ידי קניית תרופות. הייתה הענות יוצאת מהכלל גם של רופאים, גם של אחיות בסניפים, גם של בתי המרקחת להכין להם את התרופות ולהביא להם את זה הביתה. הייתה היערכות גדולה מאוד, ועברנו מטופל מטופל.
גם כאלה שיש להם מערכות תמיכה, שידענו שהם לא יכולים להגיע הביתה בזמן הקורונה, וגם כאלה שהם בודדים, והגענו להם ממש אישית בצורה ממוגנת, דאגנו להם לכל הצרכים, ובאמת אני חושבת שהם מעטים הגיעו למצבים כמו שאתה מתאר. יואל, כעובד סוציאלי, אני בטוח שאתה נתקל בלא מעט מקרים מורכבים. יש איזשהו מקרה מסוים שמלווה אותך? האמת היא, יש מקרה של ניצול שואה שקיבלנו דיווח על זה שהוא לא אוכל כמעט כבר איזשהו חודש ורק שותה מעט ולא יוצא מהבית, ובאמת הייתה התערבות משותפת שלנו כצוות הטיפול המשולב ביחד עם הרווחה, פקידת הסעד ואפילו רופאה של קופת החולים. כשניגשנו לשם, נכנסנו, הבן אדם היה ממש ממש תשוש לבד, ובהתחלה סירב לצאת לבית חולים. הצלחנו שהוא יצא לבית חולים וניסינו לתת את הטיפול הטוב ביותר, אבל זה יושב כי יש אנשים שממש בודדים שכמעט אף אחד לא יודע מה קורה איתם, בזכות שכנים יקרים ובזכות הצוות המקצועי. יכלנו לתת איזשהו מענה, אבל יש לי חשש מה קורה עם אנשים שנמצאים או לבד או שהמשפחה קשה לה להגיע. זה באמת יושב עליי לפעמים. אני בסביבות הגיל, בסביבות ה-80, אני חולה, אני אחרי תאונת דרכים קשה, 95% נכה, וגם מצאו לי גידול בראש. ואני התמודדתי גם בעלי, הוא בן 90, הייתי צריכה לטפל בו, ואני צריכה לטפל בו, ובגלל זה אני לא יוצאת מהבית. אם לא היו את כל האנשים האלה שעוזרים לך, מה לדעתך יכל לקרות? אני מתמוטטת, אני עבודה. אני הייתי אצל רופא, אמר, גברת, מה איתך? את לא עוזרת לעצמך. הייתי בבית עם בעלי לבד, לבד, ובאה הקורונה, לא יצאנו. בפורים הייתי לבד, בפסח הייתי לבד, בעצמאות הייתי לבד, בל"ג בעומר הייתי לבד. כל הזמן הייתי לבד אני. בליל פסח, בעלי הוא מבוגר, הוא גם חולה, חולה מאוד. נתתי לו לאכול, השקפתי אותו לישון וישבתי פה, בכיתי. אמרתי לו, אם איך אני אעשה עכשיו לבד, לבד? אנחנו אנשים מאמינים. אז הילדה שלי אמרה, אמא, מספיק, התקשרה, אל תבכי, לכי תראי טלוויזיה. יש לי ברוך השם ילדים טובים, יש לי נכדים מקסימים, אבל הם לא יכלו לבוא. הם היו באים בכביש, עושים לנו שלום והולכים. והמצב היה מאוד קשה, ובשביל לקנות דברים היו עושים לי הזמנה, משלוח, היו שמים ליד הדלת. עד שאני הייתי שמה במקום הייתי מתה, אני חולה, אני לא יכולה, אני מתמוטטת. גם נפשית אני מתמוטטת. למה? אין אף אחד, אין. שכנים אין לי, שכנים לא עוזרים. אני לבד, לבד פה עם בעלי. הילדים לא יכלו לבוא. הבן שלי מסכן אמר, אמא, אני בפסח יבוא, אבל אמרו לו, אסור לך. הוא גם קצת לא מרגיש טוב. אז אני כל הזמן הייתי לבד. הבנות באמת, הבנים, הנכדים עוזרים, אבל מסכנים גם הם. איך יכולים להיות אצלי כל היום? כשהם עובדים. יש להם ילדים, יש להם מקצוע בכיר, יש לכולם. איך יכול להיות? הממשלה צריכה לדאוג גם לזקנים. לא רק לצעירים, שצריכה לדאוג שפתח המעדון, שיהיה מעדונים, שאני כל הזמן בבית. איך אפשר? איזה דברים יכולים לעזור לך, להקל עלייך קצת את הקושי הזה? שיהיה מישהו שידאג לי, שידבר איתי לפחות. אני אומרת, 4 חודשים לא יצאתי מהבית, כי אני בעלי בבית, אין מרכז יום, ואני לא יכולה להשאיר אותו. הוא בן 90, הוא חולה, מה אני אעשה לו? אני צריכה לרחוץ אותו, אני צריכה להלביש אותו, אני צריכה להאכיל אותו אם צריך, ולבשל לו ולקנות. והיה 3 שבועות שחילקו, לא יודעת כמה, ארוחת צהריים, שבועיים נתנו לנו, אחר כך הפסיקו, אמרו שהולכים יבש. כי עובדות סוציאליות מהקהילה לא דאגו לזה, אז לא נתנו לי. את זוכרת כשאת היית צעירה יותר, איך היו מתייחסים לאוכלוסייה המבוגרת? תאמין לי, מה שאני עשיתי, לא רציתי לדבר על זה. הייתה לי פה שכנה ממול,
הבנות שלי היו רחוקים, בשבת הייתה אצלי, בחג הייתה אצלי, ביום שישי הייתי שמה לפלטה, מדליקה לנרות, הייתי מביאה אותה על השולחן שלנו, קוראים לה מיסה. הייתה אומרת לבעלי, תשאיר לי בר יוחאי, בעלי היה שר לי בר יוחאי, עכשיו הנכד שלה גר בבית. אני עובדת במטב, כל מי שלא היו הולכים אליו, היו מתקשרים, הייתי מחווה את הגס, הייתי הולכת. בבית 17 הייתי 7 שנים, הייתי רוחסת. 6 חודשים רחסתי אישה ליד בית הנשיא, הייתה מגרדת, לא שמתי כפפות. במתנדבות הלכתי, כל שבוע פעמיים רחסתי אותה. הייתי מתייחסת לזקנות כמו למלאכים הייתי. אז מה קרה היום לדור הצעיר יותר? אף אחד לא עוזר לאף אחד. כל אחד מתחמק. 25 שנה אני טיפלתי בהורים שלי. אמא שלי קטעו לרגל. אבא שלי היה אחרי תאונה שנפל. הייתי רוחסת אותו. אמא שלי הייתי רוחסת אותה. הייתי מבשלת אותה. גם אחותי עזרה לי. אחי היה עם סרטן, עזרתי לו. אחותי השנייה הייתה עם סרטן. אנחנו לא היינו מתנהגים כמו שעכשיו מתנהגים. רואים זקנים מתנופפים. לסיום, יש משהו שאת רוצה להעביר לנו, לחברה הישראלית, לדור הצעיר יותר, משהו שחשוב לך להגיד אותו? כן, אני רוצה להגיד להם שיסתכלו לאנשים המבוגרים קצת באהדה, לא בכוח, באהדה, לא צריך כסף, לשאול מה אתם צריכים, רוצים עזרה, רוצים משהו שאנחנו נעשה לכם, חסר לכם משהו, אפילו יש חיילות, יש אנשים, בחורות, באים לדבר איתנו שעה, זה יעזור לנו. לא רק תמי ויואל. מה מטרות התוכנית? המטרות לסייע לקשיש, לקבל את השירותים המיטביים בתוך הבית, לסייע לבני המשפחה להתארגן, להפחית הלחצים, לייצא במידת האפשר לשפר, ושיקבל את מכלול השירותים שהוא זכאי ויאפשרו את התפקוד המקסימלי, המרבי שאפשרי. חלק מהמטרות של התוכנית זה גם איפשהו לעזור ואולי להציל את הקשישים הבודדים? בהחלט. אני אומרת, יש לנו לא מעט קשישים עריריים, או קשישים שבני משפחה מרוחקים. אני חושבת שהיינו עדים לזה בתקופת הקורונה מאוד. עצם זה שיש צוות שהוא זמין, נגיש, נותן שירות מקצועי, מאפשר את היצירת קשר, מאפשר להנגיש את השירות לתוך הבית. אם היה צריך להביא תרופות או לחבר ללחצן מצוקה, הדברים האלה מאוד מאוד משמעותיים, בהיכרות עם השירותים ולהתאים אותם לקשישים הבודדים, לייצר רשת תומכת, בפרט כשהמועדונים החברתיים הפסיקו לפעול ורק חזרו עכשיו, מאוד מאוד משמעותי. מיזם עזרה בדרך, צעירים שעוזרים לקשישים בירושלים. שלום שיבי הימלשטיין. שלום וברכה. וניצן פורט. שיבי, נתחיל איתך, אתה רכז עזרה בדרך בירושלים, מטעם ארגון דור לדור ועיריית ירושלים. ספר לנו באמת על המיזם הזה. נכון, אז קודם כל כיף להיות פה. אז זהו, עזרה בדרך בעצם זה פרויקט של ארגון דור לדור בשיתוף עם עיריית ירושלים. דור לדור זה מחבר בין הדורות. בדיוק, מחבר בין הדורות, בין הצעירים לבין התושבים הוותיקים. עכשיו, כל הקונספט בעצם, זה חלק מהפרויקט של העירייה להטיב ולעזור לאוכלוסייה של התושבים הוותיקים פה בעיר. ואנחנו רוצים לחבר במתנדבים בזמן ומקום ובנוחות שלהם. כלומר, אנחנו מבינים היום שתושבים עתיקים מאוד צריכים סיוע. אם זה כל מיני דרכים של החלפת נורה, תיקונים קלים, ליווי לקופת חולים, אפילו במיוחד בקורונה, היה לנו המון המון תרופות, קניות, בקשות שונות, אפילו סתם לשבת על כוס קפה, כי חשים בדידות, כי הם ככה מרגישים לבד, ובעצם המתנדבים, לפי אזור גיאוגרפי, אנחנו שולחים קריאה, והם יכולים לענות על זה בזמן ובמנוחות שלהם. איך הקשישים, הסקנים מגיעים אליכם? אז בעצם יש לנו קו טלפוני, פתוח א' עדי 8-6. מתקשרים, לא צריכים סמארטפון, לא צריכים כלום. אנחנו מקבלים את הפנייה, שולחים אותו למתנדבים שלנו. ממש פלוני אלמוני מחוב ככה וככה, צריך סיוע באיסוף תרופות, מי יכול לעזור. ואני בתור מתנדב צעיר, הולך ברחוב, רואה בפלאפון קריאה, אני בדיוק בדרך למקום מסוים, בדיוק יש לי 2 פנויות. למה לא? לוקח את הפנייה, יוצר את הקשר. עוזר לכמובן, אבל הקונספט זה לא רק העזרה הפיזית, אלא גם החיבור. כשאני מגיע לבית שלה, מה שלומך, איך הולך, מספרים, חוויות,
ובעצם יוצרים את הקשר, מעל 70% אצלנו בעצם מחליפים מספרי טלפון, ו-20% משאירים לקשר עומק רחב. כן, זה המטרה בסוף, שזה מהסיוע הנקודתי, לא התחייבות, להמשיך את הקשר. כלומר, פתאום תושבת ותיקה ליד הבית, צריכה עזרה, אפילו לא הכרתי אותה אף פעם, אבל עכשיו דרך הפרויקט, יפה. אני יכול להמשיך את ניצן, הקשר. ניצן, ספרי לנו קצת על ההתנדבות שלך במיזם. אז בעצם ממש מה ששיבי תיאר על ההתנדבות החד פעמית שהופכת למשהו יותר ארוך טווח וקשר רציני. אז ככה אני הכרתי את בלה, שפנתה למוקד פעם ראשונה במטרה להפיג את הבדידות. היא רוקדת עכשיו על המסך? אותה אנחנו רואים רוקדת? נכון. איזה מקסימה. כן, וואו. אז נוצר לי את הקשר באמת מאוד מאוד קרוב, ככה אנחנו מדברות, אנחנו נפגשות פעם בשבוע. עכשיו עם הקורונה זה קצת נפל בין הכיסאות, אבל הצלחנו לדבר המון בטלפון. אפילו הגעתי אליה ועמדתי ככה במרחק 2 מטר, היא אמרה לי שנורא חשוב לה שאני אגיע. והאמת שהסרטון שרואים פה זה מאחת הפגישות, היא סיפרה לי כמה שהיא אוהבת לשמוע שירים בלדינו, ושהיא הייתה רקדנית המון המון שנים. אמרתי לה שאני ממש ממש רוצה שהיא תרקוד לי, והיא קמה עם המקל, והיא בת 92, וזה כל כך כל כך מרגש לראות דבר כזה. מדהים. באמת נוצר. מה זה עושה לך? לי זה עושה המון נחת, זה כיף לי לדעת שאני עושה משהו טוב בשביל מישהו. האמת מלכתחילה חיפשתי להתנדב בפרויקט כזה, אחרי שצפיתי בתוכנית 84, ואמרתי... על החיבור בין ילדים לבין קשישים. ממש, וחיפשתי איפה אני משתלבת, חיפשתי ארגון, והעזרה בדרך ממש ענתה על הדבר הזה. זהו, אני שמחה נורא שהגעתי לזה. שיבי, תתאר לנו את הצורך שמגיע מהשטח. אז זהו, זה באמת שאלה טובה. היום בירושלים יש מעל 85,000 תושבים ותיקים. מבחינת צעירים יש לנו פלוס מינוס 165,000 צעירים. עכשיו, אם עכשיו אתה שואל צעיר, למה אתה לא מתנדב? אז הוא יגיד לך, 70% יגיד לך, אין לי זמן. אני עסוק, עבודה, חברה, לימודים. וה-50% האחרים יגידו שאני לא יכול להתנדב, כי אני לא יכול להתחייב. עכשיו, כל שבוע, פעם בשבוע, אני חושב שעתיים, שלוש, ויש לי פה, ויש לי בלטם, ויש לי כל מיני בעיות כאלה ואחרים. אז עזרה בדרך נותן את המענה, בוא תתנדב בזמן שלך ובנחות שלך בלי להתחייב. כלומר, אם אתה פנוי ויש לך כמה שעות מעולה, אם לא, אז לא. והתושבים הוותיקים צריכים את זה. כלומר, אנחנו יודעים, לצערנו הרב, שבערך 43% מתושבים הוותיקים חשים בדידות. במיוחד בקורונה, הנתון הזה קפץ ל-2.5. יותר ממה שהם חווים בדידות בפן הרגיל. והחיבור הזה פשוט הוא כל כך חיוני וחשוב, והוא בערך כל השנה, ללא קשר לקורונה. כן. כלומר, הקורונה הגביר לכולם עצימה, את, כן. את החשיבות, אבל אנחנו כל פעם בשנה, במהלך כל השנה, נותנים את החיבור הזה, נותנים את האוזן, את הקשבת, את החיבור בין הצעיר למתנדב, והסיפורים נפלאים. כלומר, החיבורים שיוצרים הם דבר שמעל מילים, מעל אנשים שאפילו לא רצו להיכנס לכתחילה. כלומר, יצא להם, והיה להם פשוט חיבור מיוחד בדיוק כמו ניצן פה, וזה מיוחד. מוטי. אז קודם כל זה מדהים לראות, אני יושב פה כבר ועובר ככה כמה ארגונים, שזה מדהים לראות אנשים שפשוט יוצאים מגדרם לעזור בכלל לאנשים, וזה פותח את הלב, כי אנחנו רואים באמת את ה... אומנם יש לי ילדים בגיל הזה, אבל לראות באמת כאילו את הדור הזה שבאמת הוא נבנה על זה, שעזור לשני. ניצן החמודה שיושבת פה, אין לי ספק שזה נותן לה, לא פחות ממה שזה נותן לאותה בלה שהיא מלווה. זה ווין ווין, זה ווין ווין, ואנחנו משקיעים עכשיו גם בזקה המון המון מאמצים להיכנס, והתחלנו גם, אנחנו מתחילים עכשיו בגלל הקורונה, זה נדחה, אבל היה נורמון להתחיל עכשיו מיד פיילוט של חינוך בני נוער, בתוך הבתי ספר, לבוא שעת חינוך, שמגיע נציג של זקה, או אם ביחד עם בן אדם מבוגר, קשיש או זקן, כן, בן אדם מעל גיל 70, שבעצם באים לדבר עם הילדים שעה אחת ביום, בשביל להסביר להם כמה זה נותן, כמה התייחסות, כמה הכבוד, כמה הנוער של היום, כמו שאמר, כל אחד יש לו את הבלטם ואת העיסוק ואת החברה ואת הפייסבוק וכל אחד את הסוני וכל אחד עסוק בדברים שלו. אבל באמת, אבל גם הנוער הזה צמא למשהו טוב. יש להם לב טוב, הם בפנים נכון. באמת פתוחים. להראות להם זה לא כזה וגם מוכן. לסיפורים של פעם, וגם למידע, וגם לתחושה, אתה יודע, בכל זאת, אנחנו מדינה הזאת צעירה ועברנו כך הרבה,
יש המון מה לתת לאנשים הללו. לא רק שיש המון מה לתת, גם יש, כמו שאמרת, זה win-win. יש גם המון מה לקבל. כי באמת בני נוער שמגיעים והם בעצם נחשפים, ולפעמים זה קצת חפירות, כמו שאומרים במרכאות, ולפעמים אתה צריך לשמוע אותו קצת, אבל בסופו של דבר, אתה יוצא עם הרגשה אלאית שעשית לבן אדם הזה את היום, הפקת אותו בדידות, ובהקשר אחר של זקה, שהתחלנו לדבר על בדידות, אנחנו באמת, סיפרתי לך ככה, לא בשידור, ונספר, נדבר על זה עכשיו בתקופת הקורונה, שזה גם עלה פה, שבעצם הגיע הרבה צורך מהשטח, ובאמת פיקוד העורף לקח על עצמו, ביחד עם הרשויות המקומיות, לעשות פעילות לחלק אוכל לקשישים ולאנשים מבוגרים, העיקר שלא יצאו מהבית, דאגו להם למנות חמות, ואחד הדברים שבעצם אנחנו בשיתוף פעולה עם פיקוד העורף, קיבלנו פנייה לעזור להם לשנע את המנות לבתים. ובכל עיר לקחנו בעצם, יש לנו המתעדמים של זק"א פרוסים בכל עיר ועיר, והמתעדמים באמת יצאו, לקחו בבוקר עם רכבים פרטיים, זה היה פעמיים, שלוש בשבוע, לקחו את הערכות לפי כתובות, וזה עבד מאוד יפה עם האפליקציה, היינו צריכים לסמן כל מתנדב, קיבלנו, ענו לנו, אולי הוא בבית, כן הוא בבית, זה עבד מאוד מאוד יפה. ואני בפתח תקווה, גם לקחתי על עצמי, כי אני לא רק יושב במשרד, אלא אני באמת חלק מהפעילות. ואני יוצא עם הבת שלי ביחד, יצאנו ככה לחלק אוכל, ואני יוצא בבית, מגיע לבית באמת יפה, אנחנו רואים ככה אישה מטופחת, ככה בגיל ה-80 לחייה, והיא אומרת לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, נכנסת הביתה, היא אומרת, אני אגיד לך את האמת, אני לא צריכה את האוכל, אני ברוך שם מסודרת, גם ראינו שאני מסודרת כלכלית והכל, רק אני אלמנה, ובן אחד נפטר לי מסרטן, ויש לי בן שהוא מאוד מצליח בארצות הברית, הוא בקולורדו, באיזשהו מדינה, ומצליח מאוד, ואני לבד, ואני מדברת איתם, ואני מבקש שאני חבות אישה עם הבת שלך, אני אעשה לכם לשתות משהו, שבו איתי, רק דברו איתי, ספרו לי קצת איך לך בבית שלכם, ומה אתם עושים, ואיך אתם מעבירים את הקורונה, וישבנו איתם איזה 20-25 דקות, ותדעת, ואחרי זה יצאתי יותר מלא ממה שאני... מדהים, מדהים. שיבי, דור לדור, מי שרוצה להצטרף, להתנדב זהו, וכולי... זהו, אז אנחנו באמת עם שיתוף פעולה עם אריה והיחידה להתנדבות, כן. המחלקה לתושבים ותיקים. בעצם קוראים לכולם, כל מי שמהגיל 18, כמובן צריך ביטוח מתנדבים, שיבוא להצטרף, יתנדב. יש לנו כרגע 1,100 מתנדבים ומתנדבות. ככל שנגיע ליותר מתנדבים ומתנדבות, ככה נוכל להגיע ליותר תושבים ותיקים ולעזור להם, ובאמת לעשות איזה רשת עירונית תומכת, שלא יהיה מצב אפילו של חס וחילה, אנשים שנפטרים בדירות שלהם או חווים בדידות, להוריד את העקומה הזאת עם 40% להרבה פחות. זה לא דורש שום התחייבות, זה לא דורש שום מאמץ. תצטרפו לאפליקציה, תצטרפו לקבוצת וואטסאפ שלנו. ומבורך לכם רק טוב, קבלה ולמידה. תודה לכם. עבודת קודש. שיבי הימלשטיין, רכז עזרה בדרך ירושלים, מטעם ארגון דור לדור ועיריית ירושלים, וניצן פורט, מתנדבת בארגון. תודה רבה. תודה לכם. ואנחנו יצאנו אליכם לרחוב לשאול מה אתם חושבים על מצב הקשישים בישראל. אברהם צור, שלום רב. שלום וברכה. אז בזמן האחרון הרבה מאוד קשישים התגלו בבית שלהם לאחר זמן רב שהם נפטרו לבדם. לדעתך יש משהו שאפשר לעשות כדי להימנע מהדבר הזה? כן, בהחלט. כל אחד צריך לשים לב לשכנים שלו. ומי שיודע שיש אנשים זקנים, ערירים, אפילו אם לא גרים בבית שלהם, לטלפן, ואם יש צורך אפילו ללכת ולבדוק מה מצבם, להציע להם עזרה. אני ברוך השם בן 84, ואני ברוך השם לא זקוק לעזרה, אבל אני נהנה מאוד שאנשים רבים מתקשרים אליי לשאול ומציעים לי את עזרתם, ואני מודה לשם שאני לא צריך עזרה, אני מסתדר בעצמי. ברוך השם, אריכות ימים. יש משהו שאולי באמת אנחנו, בתור הדור הצעיר יותר, יכולים לעשות שעשו בעבר קודמים לנו טוב יותר? אני חושב שהמצב בהרבה מקומות בארץ הוא כזה שאנשים אכן דואגים אחד לשני, והעזרה היא מרובה, ובמקום שהמדינה לא נותנת את מה שהיא צריכה, אז יש אנשים טובים ויש עמותות, ובהרבה מאוד מקרים דואגים יפה לאנשים. לצערנו, יש גם אנשים שלא מגיעים אליהם וקורים אסונות. מה המדינה אולי יכולה לעשות יותר למען האוכלוסייה הקשישה? שיהיו יותר עובדים סוציאליים שמבררים איפה יש אנשים במצוקה, איפה יש אנשים עריריים,
ודואגים לכל מחסורן. אברהם צור, תודה רבה ששוחחת איתנו. בריאות עד 120. בשמחה גדולה, תודה לכם ולהתראות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים אליכם. תודה שחזרתם אלינו, מצטרפים אלינו. עזרא יכין, סופר ומרצה ואיש לחי ודמון תארים, תכף נדבר על הכל. איש המילואים מבוגר במדינה. או, וטוביה כץ, צייר, אמן, שלום לכם. שלום וברכה. שלום וברכה. עזרא, נתחיל איתך. בבקשה, אתה להתחיל איתי, אני זכה. אז חייל המילואים מבוגר במדינה, באמת, כמו שאמרת. ויש פה את הספר שלך, אתה מוזמן להראות אותו גם למצלמה, שכולם יכירו. בבקשה. סיפורו בבקשה. של לוחם חירות ישראל, ואתה מדבר המון, נכון, עם הדור הצעיר. עם כל הדורות. עם כל הדורות. מגיע גם לבתי אבות. תן לנו טעימה, תן לנו. אבל גם בתי אבות, גם חיילים, גם מכינות גם צבאיות, ישיבות, אולפנות. כל יום אחד או שתיים, שלוש הרצאות. תן לנו משהו שאתה מרצה עליו, משהו שאתה מספר עליו. אני מספר מה עשינו, כמה דם שפכנו, כדי להניף את העם הזה, שנרמס משך כל כך הרבה דורות, באפר של גלות, ולהעלות אותו מעלה-מעלה, למעמד של חירות. אנחנו בחירות היום? לא הייתי אומר שאת זה מבינים המנהיגים שלנו, שמאססים, ריבונות, לא ריבונות. חירות זה להיות אדונים של הארץ. ולצערי, עם ישראל נמצא בחירות, בארץ, בגולה לא. כמה שנים אתה כאן בישראל? מה? אתה כאן בישראל, כמה שנים? בשבוע הבא, 92 שנה. וואו. נולדתי פה. איפה נולדת? ביפו. ביפו. אז אתה זוכר את כל התהליך אתה יכול לסרטט לנו. או, זה כל התהליך, זה ייקח לנו הרבה ימים. הרבה שנים שפעלתי בגץ על מוות. וואו. עוד לפני כן, ואחרי כן, יש הרבה מה לספר. אתה גם נלחם על ירושלים היהודית, נכון? כן. המון שנים. כן, כן. מה המצבה של ירושלים היום? כואב. כואב שכמעט כל כמה ימים אני שומע שעוד מישהו נרצח. רצחו לנו חיילים, דרסו אותם למוות, פרחי כהונה בארמון הנציב, רצחו לנו רבנים, דרסו אותם למוות ברחוב, לא רחוק פה, רחוב מלכי ישראל, רצחו לנו בבית כנסת בהר נוף, רוצחים לנו, זה ירושלים שמכאיבה לי, ואני לא יכול לשכוח את זה. לא יכול. בשביל מה הקמנו את הצבא? בשביל מה יש לנו מדינה? אנחנו לא באירופה, ששם השמידו אותנו, ולא יכולנו להגיב. חשבתי, תקום מדינה, יהיה לנו צבא, ואוי מי שיעז לפגוע בנו. הוא וכל הסביבה שלו ישלמו על כך. כל החממות שמגדלות אותו. כך חשבתי. 72 שנה למדינה נותנים להם לרצוח בנו. ירושלים שלי, שכל כך הרבה דם נשפך למענה, כדי שנחיה חופשית, שנוכל ללכת בביטחון, כואב לי. אתה יודע, אתה אומר דברים שהם צריכים להיות כל כך ברורים מאליהם, אבל לא שומעים אותם כמעט לצערי. מה אני יכול לעשות? זו האמת. אולי לשם כך נאמר בקשר לעמלק, לא תשכח. תשוכחים מהר. יומיים בלי רצח יהודים, חושבים, יאללה, בואו נשתלב איתם, ניתן להם לזה וזה. שוכחים, אומרים, יאללה, עכשיו מסתדרים, יש ביטחון. יומיים, בלי רצח יהודים, אומרים, יש לנו ביטחון. טוב, איך שנגמר הקורונה, אני מגיעה להרצאה שלך. בשמחה. אני את זה חייבת... מחר יש לי בית מורשת בגין, את יכולה לעבור. מדהים. טוביה, שלום. שלום וברך. אתה צייר. גם היום אתה מצייר, נכון? גם היום. בהר ברכה. גם בהר ברכה, אבל... ולא גם רק. בירושלים. ירושלים, ירושלים זה...
זו השאיפה של כל הדורות, המקום ש... כשם שאני שומע את הכאב העמוק של ידידי, שאנחנו היינו לעם חופשי, חופשי, ממש, עם יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא לימד את היסודות של החירות ושל החופש במעשה הזה, שהוציא אותנו מבית העבדים. ואנחנו לא הצלחנו עד עצם היום הזה להרגיש בעוצמה שאנחנו בני חורים באמת. כמו שעזרא יכין, איש מלא בזכויות, פטריוט גדול, אוהב ישראל עד כאב, יודע את זה. אנחנו עם שמצדיק את הקיום של העולם, כי אנחנו עם השם. אנחנו עם השם. אני רוצה לומר לכם, אני 60 שנה בארץ, אנחנו התחתנו ועלינו ארצה כחלוצים. מארגנטינה, נכון? מארגנטינה. זהו, זוכר את עזיבת הגלות באונייה שמפליגה, וההורים בחוף מנפנפים, והם נהיים כל פעם יותר קטנים עד שנעלמו, ומאז את אבי לא ראיתי יותר, כן? ולעזוב את הגלות זה כאב גדול, ולוקח שנים להבין את גדולתה של ישראל ולהיות שייך. אני זוכר בתור קיבוצניק, הרגשתי פתאום שנפלתי לאיזו מציאות לא מצופה, למרות שהייתי אחד המנהיגים בחוץ לארץ של התנועה וכו'. אבל הרגשתי שמשהו מאוד בסיסי נשכח. שלום עליכם היה אומר תמיד בהומור, היה אומר, אוי יהודים, העיקר שוכחתי. בוודאי, בגלל שהפסיק לקיים מצוות, הפסיק ללמוד תורה, ואת העיקר הוא שכח. אבל היה לו הומור גדול וכו', אבל את העיקר הוא שכח. חלק מהאחים שלנו שכחו את העיקר, וזה הכאב הגדול שיש לנו. טוביה. בזמן שדיברת, ראינו על המסך, כן. את תמונות של המשפחה שלך. את הניצחון הזה, כאן, במדינת ישראל, להקים משפחה ענפה, גדולה. ומעבר לזה, אתה עושה גם באמנות, ראינו תמונות עם השרה מירי רגב. ספר לנו קצת על האמנות שלך, גם בירושלים, גם בהר הברכה, שעכשיו מדברים עליה הרבה בהקשר של ריבונות. טוב שאת אומרת ריבונות, כי... משתמשים במילה... זה לא סיפוח, זה לא נכון. זה טרמינולוגית לא נכון. היא לא נכונה נכון, בעיקרה. זה... נכון. הגרמנים סיפחו את הסודטים לפני מלחמת העולם השנייה. זה סיפוח, לא שלהם, גנבו את המקום. אנחנו הבלבטים פה. נכון. אנחנו שולטים פה מכוח הקושן של הקדוש ברוך הוא. גם הציווי האלוהי, אבל צריך להגיד, גם הדין הבינלאומי... שמדבר מוועידת נכון, סן רמו נכון. ומגילת האום, אין. המילה סיפוח נכון. שנאמרת בתקשורת, וחשוב שהצופים ידעו, לא. היא שגויה במהות שלה, נכון. בהקשר של יהודה ושומרון ובקעת הירדן. נכון הירד. מאוד. אבל נכון. בואו נדבר על אמנות. אז נדבר על אמנות. אני 60 שנה מצייר, זה לא הרבה, אבל 60 שנה, רוב היצירות שלי הן תוצרת הארץ. למרות שציירתי גם בארגנטינה, ציירתי בארצות הברית ובמקומות אחרים, אבל את הזהות קיבלתי בארץ, גם כאומן, גם כאומן, למרות שהדרך הזו היא לא סלולה,
לא סלולה, בגלל שגם בתחום הזה, לחכות את מעשה הגויים, כמעט מצווה אצל ציבור לא מבוטל, במיוחד אנשי הרוח והאומנות. ואני, ברגע ששבתי אל מקורות הקודש שלנו, הרגשתי שיש לי משימה מאוד חשובה. לקלף את הלימוד הזה של אומנות מעבודה זרה. וזו הייתה ברכה של אבא. אבי עליו השלום, לפני שאמרתי לו, אבא, אני הולך לעסוק באומנות. הסתכל עליי, היה שען, והשענים היה להם זכוכית מגדלת כזאת, כן? ולא ראיתם דבר כזה. ואמר לי, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? אמרתי, כן. טוב, אני אגיד לך, תיזהר מאוד מאוד, שלוש פעמים אמר לי, מעבודה זרה. ולא הבנתי מה הוא אומר לי. עד שכשנסעתי ללימודים בירושלים בזמנו, מארגנטינה, שלחו אותי, אז אמר לי, טוביה, תשתדל לא לבקר בספרד. אמרתי לו, מה קרה, אבא? הוא אומר, שם הייתה אינקוויזיציה קשה. עם ישראל נשחט שם. דרשו מהם להמיר את זאתם. אני מבקש. זאת אומרת, אני... זו הייתה היהדות, היהדות שלי השורשית. כן. כן. אז אבא אמר לי את זה. אבא אמר לי, תיזהר מעבודה זרה. וזה לקח לי שנים להבין את המסר הזה, אבל אני עוסק בזה מאותו רגע שאבא... מדהים. ציווה את הדבר הזה, יחד עם הערה של אמי עליה שלום, שאני חייב גם את זה להזכיר, שאמרה לי, אם תעסוק באומנות, אל תהיה בינוני. אל תתמסד בבינוניות. תשאף תמיד, אלא להיות הטוב ביותר. אפשר בכל דבר להגיד, אבל זה תקף לכל נושא ולכל תחום אחר. נכון מאוד. עזרא יכין. תספר לי, בוא נראה את הספר, נראה למצלמה, כי צריך. זה הספר, עזרא יכין, אחד הספרים. אל נקם, ספר לי על החיבור לדור הצעיר היום, שאתה משוחח עם הצעירים. יש. מה אתה רואה בעיניים ומה אתה נותן להם? אני רואה שיש היום אהבת ישראל בוערת בלבבות. בוערת בלבבות של הנוער שלנו. בוערת בלבבות של החיילים שלנו. לצערנו, אין מי שינהיג את העוצמה האדירה הזאת. אנחנו היינו מעטים מאוד, אבל הייתה לנו מנהיגות שידעה איך להוביל, איך להעלות אותנו בסולם של הגבורה. היום המנהיגות הפוליטית מדכה את אהבת ישראל הזאת. לא נותנת לה את האפיק שדרכו יוכלו לעלות ולעלות את עם ישראל לגבהים אדירים. תראה, עזרא, אתה איש הלחי. כן. הלחי, אפשר להגיד שהוא נרדף פה בימי קום המדינה? אני... גם הלחי, גם האצ"ל נרדפו על ידי הפוליטיקאים של אז. זה... היום אנחנו במקום טוב יותר. זה מאז ומתמיד. הפוליטיקאים מנעו את כניסתו של עם ישראל 40 שנה לארץ ישראל. וזה גם הפוליטיקאים. אבל היום קשה למצוא את המנהיגות שתוביל את העוצמה הזאת, בעזרת השם, נקווה שמתוך הנוער הזה תקום המנהיגות הנכונה. כי למעלה, למעלה, בברומי הסולם, ניצב מי שמחכה למלאכים האלה, לנוער שלנו, שיגיעו שהוא אליו את עוצמתם של המצוות, את עוצמתה של אהבת ישראל, ואז מלמעלה יורידו לנו את הברכה
הארץ הזאת אשר אתה שוכב עליך, עליה, לך תהיה ולזרעך. עזרא יכין, טוביה כץ, תודה רבה. תודה על העוצמות שהבאתם לכאן. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. ועכשיו אנחנו למיזם זקני השבט, הקולות מהשטח, רות אלמוגי. בואו נשמע. צילמנו בזהירות, שמרנו על כל הכללים ועל המרחק, למרות שבלב אנחנו כל כך קרובים. שמי רות אלמוגי, אני ילידת 1937, נולדתי בישראל, בחיפה. עסקתי בהרבה דברים שקשורים במחלות מדבקות. כאחות אפידמיולוגית עבור מזרח ירושלים, כי התפרצה שם החולרה, וצריך לעשות שם חקירות, לראות מאיפה הגיעה החולרה למזרח ירושלים. זו הייתה התחלה שלי בענף של אפידמיולוגיה. עד עכשיו הייתי עצמאית מאוד, ומאז תחילת הקורונה לקחו ממני את העצמאות. באופן קבוע הילדים והנכדים מבקרים אותנו בדירה ואוכלים איתנו בדרך כלל ארוחת ערב. וכל זה נלקח מאיתנו, אנחנו נפרדנו מהמשפחות. עכשיו אנחנו בזום, וזה לא אותו דבר. אין את הקשר הפיזי שחסר לנו. אני חושבת שהיום קשה להבין שגרנו ולא היה לנו טלפון בבית. מלחמת ששת הימים. אני הייתי כבר אימא לשתי בנות קטנות, אחת בת 3, אחת בת 5. בעלי היה בצבא. התקשורת הייתה מאוד קשה, לא הייתה לנו שום תקשורת בכלל. הבעל יוצא למלחמה, 3 שבועות, אין שום קשר, אנחנו לא יודעים מה קורה איתו. החיילים היו צריכים לשלוח גלויה הביתה שהם עדיין חיים, והגלויות האלה גם כן לא תמיד הגיעו. ויום אחד כשהייתי תורנית בבית חולים, הייתי צריכה לשבת במחלקה שהייתה אמורה לקבל פצועים, הגיע רופא אחד שמכיר את מלאכי ואותי, ואמר, שלום, אני פגשתי אותו בשדה הקרב, על יד שדה מוקשים, כי הוא היה מפרק מוקשים, מלאכי. ואני ראיתי אותו נכנס לשדה המוקשים. אז אני אומרת, נו, ומה הלאה? לא, אני לא ראיתי אותו יוצא. זהו, ואז נשארנו ככה. כולם דואגים ולא יודעים. למזלנו, הוא הגיע בשלום הביתה, והכל היה בסדר. אנחנו מאוד מרוצים פה, יש לנו עצמאות מלאה וממש מצאנו את מקומנו. כל פעם שבא אליי איזה נכד או מישהו, אז אני לומדת משהו חדש, הם כל הזמן מלמדים אותי. פעם הזקן היה חכם, והיום הנכדים הם החכמים. הקרן לידידות מתמודדת עם שלל נושאים, אבל מסייעת לקשישים במהלך כל השנה, ואיתנו אפרת שחר, סמנכ"לית תוכניות ופעילות של הקרן לידידות. שלום. היי, שלום. ספרי לנו באמת על הקרן לידידות, איך מסייעת לקשישים, לזקנים, במהלך כל ימי השגרה, ומהקורונה גם הייתה פעילות מוגברת. ענפה מאוד, כן. אז באמת אני אגיד איזה משפט קצר על הקרן לידידות, שככה הוקמה כבר לפני 37 שנה על ידי הרב יחיאל אקשטיין, באמת, בין שלל הנושאים שאנחנו עוסקים בהם, גם בקשור לעלייה וקליטה וחירום וביטחון וכל מיני אוכלוסיות, באמת האוכלוסיית הליבה שאנחנו עוזרים להם ומסייעים להם זה אותם קשישים, שאנחנו בעצם, האוכלוסייה שאנחנו עובדים איתה זה הקשישים באמת העניים ביותר, זאת אומרת, העניים, הבודדים, הנזקקים ביותר, שלצערנו, בגלל כל מיני סיבות, או שלא מקבלים איזושהי התייחסות ממקור אחר, או שמקבלים התייחסות אבל היא לא מספיקה, ובמהלך השנה אנחנו עוזרים להם באופן שוטף בהרבה מאוד דברים. יש לנו תוכנית שאנחנו מסייעים למשל ל-15,000 קשישים ברחבי הארץ, בכל מה שקשור למזון, לתרופות,
אפילו הקשיש הגיע והתקלקל לו המקרר, והוא לא יכול ללכת לקנות בעצמו, אז אנחנו מסייעים לו לא רק בקנייה, ברכישה, אלא גם שזה מגיע אליו הביתה. אנחנו מאוד מאוד עוטפים במתנדבים שמתקשרים ומבקרים. אנחנו בקשר למשל לקראת חורף, זה נשמע לנו לרובנו לקנות צמיחה כמשהו די טריוויאלי, שהרבה קשישים שלא יכולים לאפשר לעצמם לקנות צמיחה, אז כל חורף אנחנו מסייעים ל-10,000 קשישים בעצם בקנייה של צמיחה וחימום לקראת החורף, לקראת חגים, אנחנו מסייעים באיזשהו סיוע נוסף, אנחנו עובדים הרבה מאוד בבתי תמחוי, שככה בתי תמחוי זה אוכלוסיית ליבה, מעל 80% מהאנשים שמגיעים היום לבתי תמחוי, ואנחנו מסייעים למעל 20 בתי תמחוי בכל הארץ. וואו. אנחנו עוזרים ככה באופן שוטף. אפרת, אנחנו לקראת סיום המשדר הזה, המשדר הנוכחי השחרנו, עוד יום שידורי מיוחד בנושא הזה, אבל במהלך כל השידור שוחחתי עם מגוון מתנדבים, עמותות, ארגונים, אנשים שממלאים אחר הצורך הזה, גם דיברנו עם יועץ של השרה החדשה, ועדיין יש איזשהו חוסר הגעה לכולם, איזשהו פער, שאתם עושים עבודת קודש, כמובן שאני... אבל אני מנסה להבין איך אנחנו יכולים להגיע לכולם, לגעת בכולם. הקרן לידידות עובדת המון שנים, עושה עבודת קודש, מגיעה גם לבתי התמחוי וכולי, אבל איך אפשר להגיע לכולם? תראי, קודם כל זו סוגיה. זאת אומרת, אני כל יום, אני עובדת בתחום הזה הרבה מאוד שנים, וכל פעם, גם אני בעצמי מתפלא ש... רגע, יש עוד ועוד, והצרכים רק עולים ועולים. ואני אפילו אגיד עוד איזשהו משהו שאנחנו מגלים בשבועות האחרונים, גם לאור המשבר האחרון, הצער הוא שגם הרבה קשישים שנתמכים על ידי המשפחות שלהם, עכשיו המשפחות שלהם במצוקה הרבה יותר גדולה. ולכן אותם קשישים שהיו רגילים שהבן, הבת באים לבקר, גם, ונותנים להם קצת סיוע כספי, גם זה עכשיו יצא מהתמונה. אני חושבת שהדבר המרכזי, ויש הרבה ניסיונות, למשל, שוב, אני אתן דוגמה לעבודה שלנו, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם רשויות הרווחה. זאת אומרת, אני מאוד מאוד חושבת שיש מישהו שצריך לאגם ככה את כל הנתונים, את כל הצרכים, את כל המענים, ובאמת, משרדי הרווחה והעובדות העובדות הסוציאליות שעוסקות עם קשישים מנסות לעשות את זה, הן באמת, הן עושות עבודה מדהימה בעיניי ככה, אפילו פחות... אבל תמיד הצורך גדול, אבל תמיד הצורך יותר גדול. הצורך הוא, לא רק שהוא יותר גדול, הוא גם הרבה יותר מורכב, כי תוחלת החיים עולה. כמו שאנחנו רואים עכשיו, יש מצוקות נוספות שמשפיעות על הקשישים. למשל, המצב האחרון וככה, אני ממש דיברתם על זה במהלך היום, אנשים, הקשישים עדיין רובם בבית. זאת אומרת, אנחנו קצת חזרנו לחיים ולשגרה, הם עדיין בבית, עדיין אין להם איזשהו מענה נוסף, ולכן אני חושבת שההסתכלות צריכה להיות לטווח הארוך. יכול להיות שיש גם אולי בושה לבקש את הסיוע, אבל זה לא חייב להיות סיוע גדול, מספיק... לידע, מספיק להרים טלפון מאותם, מצידם של אותם קשישים. תראי, יש את הצד ככה יותר קיצוני, אבל לצערי הוא קורה הרבה, שיש משהו כמו 100 או 150 קשישים כל חודש, שפשוט נמצאים בביתם, מתים כמה ימים אחרי, ככה, שזה באמת מצב של... אבל יש גם את המצב אחר, ואני גם מסכימה איתך, אנשים שהיו רגילים לעבוד כל החיים, יש להם איזושהי הכנסה חודשית, יש להם קצבת זקנה, וכרגע פתאום, ככה, בסוף חייהם, לבקש עזרה, זה באמת מצטייר כסוג של בושה. אני חושבת שלנו, ככה, לחברה האזרחית, מעבר לרשויות הממשלה, לחברה האזרחית, גם לארגונים שעוסקים בזה, אבל בכלל, לכל מי שככה, הנושא הזה חשוב לו, אני חושבת שזה אינדיקציה מאוד ככה גדולה לפשוט ללכת, לבדוק, לראות מה קורה עם הקשישים, זה לא חייב להיות משהו מאוד מאוד מאורגן. אני יכולה להגיד שפעמים אני נכנסת לבתים של קשישים, והם אמרו לי, אנחנו הראשונה, את הראשונה שאנחנו רואים שבועיים. וואו. זה פשוט בדידות ענקית. בלתי נתפסת. והתופעות שנלוות, ככה גם מכל הסקרים שאנחנו עושים, ושאלונים שאנחנו שואלים את הקשישים, הרבה פעמים הם אומרים שהבדידות, באמת, ליטרלי, יותר עורקת אותם מזה שאין להם מזון. זאת אומרת, את מרגישה, אתם יודעים על עלייה במתנדבים בתקופת הקורונה? חד משמעית. אני יכולה להגיד שבתקופת הקורונה אנחנו יצאנו איזשהו מסע מדהים של... החלטנו שכל הקשישים שאנחנו מסיים להם באופן גבוה, שזה משהו כמו 15,000, אנחנו פשוט קודם כל נרים טלפון, נראות מה קורה, מה שלומם. הצלחנו בתוך תקופה של 3 שבועות לדבר עם כמעט 14,000 קשישים. גייסנו המון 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 מתנדבים, גם מחברות עסקיות, גם מארגונים, גם פשוט אנשים פרטיים שהתקשרו ורצו לקחת חלק. ובאמת גילינו נתונים ככה מאוד מצערים. זה היה כמעט 80% אמרו ש...
פשוט הם לא יוצאים מהבית, בכלל זה עוד היה לפני הסגר. מעל 50% אמרו שהם מרגישים בדידות עוד יותר מבדרך כלל בתקופה הזאת. והדבר הכי מצער זה שמעל 60% אמרו שאין להם מי שיערוך עבורם קניות וככה יספק להם את הצרכים הבסיסיים. אני חושבת שהאתגר הגדול של כולנו עכשיו זה בעצם לשמר את זה. היה איזושהי התגייסות מאוד גדולה של מתנדבים בתקופת הקורונה ואיזושהי תחושה של חירום. ועכשיו שבשוב, שהשגרה יחסית, סוג של שגרה חוזרת, צריך לשמר את זה ולזכור שאותם קשישים, הצרכים שלהם גם עולים, הם לא מחוברים דיגיטלית, אין להם איזשהו מישהו שהם יכול לתווך את זה עבורם, והבדידות שלהם מאוד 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 גדולה. מוטי, אתה שומע את הסיפורים. כן, האמת ש... ארגון אחר ארגון. אני גם הכרתי בתור איש זקה כל כך הרבה שנים, 22 שנה, אז יצא לי להכיר את הרב אקשטיין, שהוא באמת היה בן אדם מדהים ואיש עשייה ש... אפשר להגיד שהוא סוג של דמות ומורה דרך בכל הנושא הזה של למען הכלל, כמה הוא עשה ואיך הוא עושה, ושהוא באמת השאיר כזה דבר גדול שנקרא קרן לידידות, שבאמת ממשיכים הלאה, וזה מדהים לראות את העשייה שלהם שעדיין ממשיכים בקצב כזה גדול. אז ככה, אני, כמו שהיא אמרה, ואני חושב שזה באמת נכון, בסופו של דבר נכון שיש רשויות ויש משרדי ממשלה ויש כמה משרדים שכל אחד מטפל בזה, אבל בסופו של דבר זה אנחנו האזרחים. בסופו של דבר, אם אנחנו, יש לנו שכן כזה, אם יש לנו בניין ליד, אם יש לנו הורים כאלה, אם יש לנו דוד כזה, כל אחד יש לו את הקרבה המשפחתית, מישהו שהוא מכיר, מישהו שפעם עבד איתך בעבודה, גם אם הוא היה קופאי ואתה היית מנהל המקום או כל דבר שהוא, בסופו של דבר יש לנו אחריות חברתית. בסופו של דבר, אתה, שאתה הולך לישון בלילה עם עצמך, אחרי שראית תוכנית טלוויזיה ואחרי שקראת ספר, או כל אחד מה שהוא עושה, ואחת במסעדה טובה, ואתה נשכב במיטה, ואתה יש לך ברוך השם בית ואישה וילדים והכל טוב, אתה אומר, רגע, יש לי שכן כזה, מה איתו? בדקתי מה איתו? אתה יודע, אני אגיד לך אפילו מעבר לזה. אתה עובר ברחוב, להגיד שלום, להגיד בוקר טוב, הכל בסדר. לתת תשומת לב לאנשים. כמובן שאני... וזה כל, אתה יודע, ברחוב שלך, בשכונה שלך, את צודקת כמה זה טוב לגמור חיובי, לסיים בחיובי את המשדר הזה, כי זה משדר באמת ארוך, ועוד מעט יהיה פה יהודה משי זהב ששלוש זקה. אז דווקא אני רוצה לספר שאנחנו לקחנו, כמו שהיא אמרה, דווקא את ההתגייסות האדירה הזאת שקרה עכשיו בקורונה, שעדיין לא הסתיימה, אבל זאת אומרת, ההתגייסות שבאמת ישבו אנשים ואמרו, איך אני יכול לעשות טוב לשני? אני, המצב שלי גם לא משהו, אבל אני רוצה לעשות טוב לשני. ואנחנו לקחנו את ה-32,000 אלה שנרשמו, ויש המון המון אנשים שכל הזמן פונים אלינו, איך אנחנו רוצים להתנדב, איך רוצים לעשות טוב, ואנחנו מקימים איזו יחידה שנקראת מתנדבים בעם. בעם, עמך, הם לא צריכים לעבור איזו הכשרה מיוחדת, הם לא צריכים לעשות משהו מעבר לרגיל, אבל באמת אותם אנשים שבסופו של דבר עם הלב הרחב יכולים, עם הידע הפנימי שיש להם, כמו שראינו פה מקודם את הסופר ואת המרצה ואת הצייר, נכון. ובאמת האנשים האלה יש להם, עולם ומלואו, הניסיון חיים שלהם יכול כל כך הרבה לתרום למדינה הזו, שחבל לפספס את זה. אני רוצה לעשות פה דבר לסיום, אחד. כן, בבקשה. לסיום, מה שהיה נורא מעניין שגילינו באותה תקופה עכשיו של הקורונה, שחלק גדול מי שהתנדב אצלנו היו אנשים שמוגדרים קשישים בעצמם. זאת אומרת, קשישים הצעירים יותר, וזה היה מדהים, כי הסיפוק שהם קיבלו, והסיפוק שאנחנו קיבלנו, והסיפוק שהקשישים שהם דיברו אליהם, אז זה היה באמת במעגל ככה... היה להם אותו שפה, בדיוק דיברנו על זה, שאותם מתנדבים שהרימו טלפון להפיק בדידות של קשיש אחר, הם בעצם מצאו עניין, אותו נושא שיחה, ופשוט זה היה מדהים לראות. פשוט לזכור את זה, לזכור את זה ולא לשכור. אפרת שחר, סמנכלית תוכניות ופעילות של הקרן לידידות, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מוטי, עברנו פה באמת תוכנית שהיא סוג של מסע, ראינו גם את ה... צריך להגיד, התחלנו מהטרגדיה, הטרגדיה באמת הקשה של הזנחת קשישים וקשישים שהתגלו מתים בביתם, לפעמים בריקבון מאוד קשה. המשכנו עם המתנדבים, הצעירים, החיבור הזה בין דור לדור, והעוצמה באמת, העוצמה שקיימת והחיוניות וה... אתה יודע, הרצון להעביר הלאה של אנשים באמת מדהימים שהיו כאן, תחבר לי את כל הסיפור הזה. קודם כל, השעתיים האלה עברו ככה. נכון. האמת שזה חומר שיכול לשדר לצערנו ולא לצער לשמחתנו, זה יכול גם לעשות שבוע של שידורים חיים על הנושא הזה.
אבל באמת מצד אחד יש פה את ארגון זעקה, כן, ואת ארגוני הצלה שבאמת נחשפים לטרגדיות הקשות. ובאמת על ההזנחה וכמה שלא עושים, תמיד אפשר לעשות יותר. אבל מצד שני, אנחנו יושבים פה ורואים קודם כל, ואני רוצה דווקא להתחיל לקראת הסוף, מהאנשים האלה. כן. כך דיברנו עליהם, שזה באמת אנשים שהם עולם ומלוא. כל אחד כזה זה בור אין סוף של מידע וניסיון ויכולת והכל. ומצד שני, יש את אותם מתנדבים, מארגונים באמת יקרים, מעיריית ירושלים ורווחה, ובאמת אנשים שכל כולם קמים בבוקר, והייתה את המתנדבת הזאת, שזה פשוט מדהים לראות שהיא בחרה בלסייע לקשישים, שזה בוא נגיד שזה לא הדבר הכי כיפי שיכול להיות. נכון. אלף דברים אחרים שאפשר. צעירה מאוד, נכון. להתנדב בתי חולים, להתנדב... מארגון דור לדור, נכון. בדיוק, והם באמת באו ועשו משהו. אפילו את סיפרת לי שאת בעצמך התנדבת, שבאמת זה משהו שכיף לראות שמצד אחד יש את הדור הזה, אבל כנראה שזה לא מספיק. אז אנחנו פה להעלות את זה, ובואו, פתחו את הלב, אנשים יקרים. מוטי בוקצ'ין, דובר ורכז פרויקט 60 בזק"א, תודה שליוויתי את המשדר הזה. אנחנו כמובן ממשיכים היום שידורים מיוחד, אז עד השעה 8, אל תשליחני, למען הקשישים הבודדים, אחרינו, שרה בק, יישארו עמנו.